זמן כנסת, ברוכים הבאים, אתם איתנו, אודי תן איתנו היום, שלום. אנחנו עם כל הדיווחים מגבול הצפון, נכון, אירוע ביטחוני, דברים שכרגע אנחנו שומעים כל הזמן עדכונים, כרגע יש הנחיה של צה"ל לתושבי מרחב הגבול עם לבנון להישאר בבתיהם, עדכונים שאתה גם מקבל? כן, כרגע אנחנו רואים בקבוצות ומבינים שגם ראש הממשלה וגם שר הביטחון, שניהם יצאו בצורה די מהירה מהכנסת, על פי הגדרה של ראש הממשלה נתניהו, אירוע לא פשוט. זאת אומרת, כרגע אנחנו מקבלים כל מיני, הוואטסאפ גואש, גם שלי, את יודעת, בתור הוואטסאפים הפוליטיים, גם היה מילואים בכלל. כרגע כמובן צריך מאוד מאוד להיזהר, לא לדווח מה שלא יודעים, וכמובן לשמור על ההנחיות. אז בוא נתייחס לדברים ככה, גם ראש הממשלה וגם שר הביטחון התייחסו למצב הביטחוני היום בדברים שהם נסו בפתח ישיבת הסיעה, כל אחד סיעתו כמובן. ראש הממשלה אמר, אנחנו עוקבים כל הזמן אחר המתרחש בגבולנו הצפוני. כשאני אומר אנחנו, זה אני, שר הביטחון, הרמטכ"ל, כולנו יחד, המדיניות ברורה. ראשית, לא מאפשרים לאיראן להתבסס צבאית בגבולנו עם סוריה, זו המדיניות שקבעתי לפני שנים, אנו מחזיקים בה בעקביות. לבנון וחיזבאללה יישאו באחריות לכל התקפה שתצא משטח לבנון נגדנו. צה"ל ערוך לכל תרחיש, אנחנו פועלים בכל הזירות למען ביטחון ישראל, קרוב לגבולתנו והרחק מגבולתנו. הדברים נאמרו, צריך להגיד, באזור השעה 3. זאת אומרת, עוד לפני שהאירוע התחיל, שנודע לנו בכלל, נכון, על תחילת אירוע כזה. גם שר הביטחון בני גנץ, איראן וגרורותיה ממשיכות לנסות להקים טבעת חנק איראנית סביב גבולנו הצפוני. צה"ל וכוחות הביטחון ימשיכו לפעול נגד ההתבססות האיראנית, העברת נשק מפר איזון ונגד אלמנטים כמו פרויקט הדיוק. כשר ביטחון אני מציע לאף אויב לא לנסות אותנו, מי שיעשה זאת יגלה מולו צבא נחוש ודרוך שמוכן להגן על אזרחי ישראל וריבונותה. אני שב ומדגיש שהאחריות היא על מדינת סוריה ומדינת לבנון לכל פעולה שתעשה בשטח או משטחן. ברור. ועכשיו, ואנחנו רואים ממש שעה לאחר מכן, טוב, אני אומר, טוב כל מאוד, המציאות שלנו משתנה. טוב מאוד שיש תמימות דעים, לפחות בנושא הזה בממשלה, שיודעים להתאחד סביב זה, סביב באמת האויב המשמעותי שלנו. כן. כל הזמן מדברים על, על האויב, סביב האויב נגיף הקורונה, אנחנו מבינים שכרגע גם חיזבאללה נכנס לתמונה, וצריך להבין בצורה די ברורה. מאותו הרוג של חיזבאללה, פעיל חיזבאללה, בשבוע שעבר, הם מחפשים נקמה, זאת אומרת בכלל לא ברור אם זה ירי של ישראל, מיוחס לישראל, על פי מקורות זרים או כל מיני דברים כאלה, זה לא משנה. הם מחפשים את הנקמה, הם מחפשים, והיה ברור שזה מה שיהיה. כל פיקוד צפון תפס כוננות בסוף שבוע האחרון ובכלל, מתוך הערכה, חיילים שלנו מוכנים בצורה מדהימה שם. אני יכול להגיד לך ברמה האישית שלי, אני עשיתי שם תעסוקה מבצעית בשנה שעברה. גבול הלבנון ובכלל כל החרמון והגזרה הזאת, גבול מאוד מאוד מתעתע. מצד אחד, המקום אולי הכי יפה בארץ מבחינת נופים וכל מה שאת יכולה רק לחלום. מצד שני, הפעילות של איראן וחיזבאללה, ובכלל שם רואים אותה בעיניים. יש שם רועי צאן שמסתובבים כאלה ואחרים, לכאורה נכנסים בטעות, לכאורה באו, רק בטעות מישהו נכנס, היום על פי דיווחים כאלה ואחרים, כנראה די ברור שהיה ניסיון של פעולה כזו או אחרת. הדבר הזה מאוד מאוד בעייתי, והוא כמובן לא משהו שמדינת ישראל יכולה להמשיך איתו, וכמובן מאוד מאוד חשוב, כמו שהזכרת, צה"ל מתדרך, צה"ל מתדרך, וכמובן התושבים באזור ובכלל צריכים לדעת להיכנס להיערכות שאי אפשר, כי אנחנו מבינים שהאירוע עדיין מתגלגל. ביום שישי הרמטכ"ל העלה את הכוננות בגזרה, וצריך להגיד, עוד ביום, בסוף השבוע, התיירות בצפון התנהלה כרגיל, נכון. דברים לא השתנו. כרגע ההנחיה היא לכל המרחב בגבול לבנון. זה משלומי, זאת אומרת, מכביש 4, נקודה הכי צפונית, שלומי ראש הנקרא, עד גזרת הרדו ומרום גולן והמקום הזה, זאת אומרת, כל הגבול הצפוני של מדינת ישראל התבקש להיכנס לכוננות ספיגה. נקווה שכמובן שהתושבים יהיו בהנחיות. צריך להגיד, נדרשו לשהות בבתיהם, חל איסור על כל פעילות במרחב הפתוח, ממשיכים להתעדכן, הנחיה להמשיך להתעדכן בהודעות צה"ל, וכמובן לפחות, יערן, אנחנו יכולים להתנחם בזה שיש את הנגיף קורונה, שפיקוד העורף מוכן, גם בגזרת הצפון וגם בכלל. אנחנו יודעים שיש רשויות שנמצאות בגזרה הצפונית, אומנם קצת פחות, אבל עדיין הם
בקונאות קורונה, אז פיקוד העורף תורגל בפינוי של אוכלוסייה בצורה כזו או אחרת, בהסגר, לא משנה מה. הכוחות בשטח נמצאים, וטוב שככה, וכמובן פרוסים. כמובן, כמו בכל דבר, אנחנו אף פעם אי אפשר לדעת מתי הגיע חס חלל ירי תלול מסלול, או דברים כאלה ואחרים. כן, אנחנו צריך להגיד מדינת ישראל, צה"ל, שר הביטחון, ראש הממשלה, ערוכים לכל התרחישים הללו. אתה יודע, אנחנו מדברים כל הזמן על השיח הפוליטי סביב הנושא, וצריך להגיד, בדברים האלה יש שיתוף פעולה הדוק, שיתוף פעולה הדוק, גם עם הרמטכ"ל כוכבי. הדברים כל הזמן תחת בקרה, תחת... נכון, זה בכלל לא שאלה של ימין ושמאל, זה שאלה שמבינים שיש אויב מסוכן שאיראן מנסה כל הזמן לשקם את עצמה. אנחנו גם צריכים לזכור, איראן ספגה פגיעות מאוד מאוד קשות, תודעתיות. רק מזכיר, לפני שנה בערך פלוס מינוס, היה את המבצע ההירואי של המוסד, שנכנס לשם וקילף שם בערך כל דבר שיכול להיות. ומדי שבוע פיצוצים מסתוריים מאוד. בגזרת סוריה, שמיוחסות לפיצוצים שמיוחסים למדינת ישראל. היד הנעלמה, וטוב שככה, את יודעת, אנחנו פה בתקשורת, אנחנו מתעסקים בתודעה כל הזמן. ברור לנו שהעמימות למדינת ישראל היא דבר מצוין כאן, שכל אחד יחשוב מה שהוא רוצה, מה שבסופו של דבר מדינת ישראל, ובמקרה הזה דרך צה"ל, דרך כל הארגונים המיוחדים שלנו, כמובן שר הביטחון וראש הממשלה ערוכים, תמימי דעים, את ראש הנחש צריך לרוצץ בצורה מאוד מאוד ברורה, וכנראה שעוד פעם נקווה שלא ניגרר חס וחלילה למלחמה, אבל הצבא כל הזמן מוכן ומתאמן למלחמה, בטח בגזרת הצפון, בטח בתוכניות שיש כל הזמן מבחינת הפעולות, וגם כמובן צריך לזכור את זה, שבוא נראה לאן האירוע נתגלגל, מקווה שלא נצטרך יותר מזה. צריך להגיד, אנחנו כרגע הכנסת פה, אנחנו רואים פה את הרחש בחש סביבנו, זה מטריד כרגע את ממש כולם, כל הנוכחים. פשוט מדהים איך הקורונה יכולה להיעלם ברגע אחד. וצריך להגיד, ראינו גם את הדברים, אתה יודע, אנחנו כל הזמן סביב השיח הפוליטי, כן תקציב חשנתי, לא דושנתי, כן זה וזה, והאם נלך לבחירות וכולי עוד חודש, ופתאום הדבר הזה מחזיר אותך ככה לפרופורציות הנכונות. צריך, את אומרת, צריך רק איזה איראן אחת שתאחד את כולנו יחד. לא עלינו, לא עלינו. עלינו שכל אויבינו ייכחדו בעזרת השם, שלא צריך להתמודד עם המצב הזה. נכון. אבל צריך לומר, כרגע אתה רואה את הדברים מתנהלים. כלומר, אמרנו ראש הממשלה, שר ביטחון, הרמטכ"ל, הדברים מנוהלים ומנוהלים טוב. וכן, אנחנו... זאת אומרת, ההתבטאויות בימים האחרונים, גם ראש הממשלה, גם אתמול אגב הייתה לו התבטאות בעניין הזה, וגם היום, יש פה הבנה שהמצב מאוד מאוד רגיש בצפון, והתרחישים, אתה בטח מכיר יותר טוב ממני, איך צה"ל מתרגל, מוכן, מכיר את השטח. אני יכול להגיד לך מגורמים שאני דיברתי איתם, גם בצה"ל, גם בכלל, צה"ל מוכן. צה"ל כל הזמן מוכן, זאת אומרת, צה"ל אי אפשר להתקיל, יש לנו לא רק צבא שהוא חזק מאוד מבחינה צבאית, אלא גם צה"ל שהוא חזק מאוד מבחינת התודעה שלו. וגם כמובן, את יודעת, המלחמה, אנחנו יודעים היום, את יודעת, אנחנו כולנו אנשי תקשורת, אנחנו יודעים את זה, המלחמה היא, לא יודע אם בכלל, אבל בעיקר גדול מאוד ממנה, הוא באגף התודעתי שלה. זאת אומרת, המלחמה ברשתות החברתיות, המלחמה מי הביא את התמונה היותר טובה, אם חס וחלילה, לא יודע מה, אם פגע בית ספר של ילדים, אז זה כמובן פיגוע תודעתי שהוא יכול להיות, מצד אחד, או מצד שני, צהל ערוך יותר מתמיד לדברים האלה, זה מה שצריך להיות, כי המאבק הוא, את יודעת, לכל אחד מאיתנו יש מצלמה, לכל בן אדם בשטח, זאת אומרת, לחיילים אמנם לא, אבל הצד התודעתי פה הוא סופר חשוב, הוא סופר משמעותי, וצהל ערוך גם בדבר הזה. וכמובן, אין פה שאלה בכלל. יש דיבורים על כן הם גייסו מילואים, לא גייסים מילואים, את יודעת, כל פעם בתוך הקבוצות וואטסאפ, אני כבר לא יודע מה להאמין. אנחנו צריכים לחכות עוד כמה שעות בשביל באמת... לא, לקבל פרופורציות, אבל הצבא, שיש ספק, אין ספק, הצבא נערך בצורה מאוד מאוד ברורה, גם מיום שלישי שעבר בצורה מאוד מסודרת, שאותו פעיל נערג. ברור להם, ברור שחיזבאללה מחפש את הנקמה. אני רק מזכיר לך שלפני כמה חודשים היה גם אירוע כזה או אחר, וכל הזמן, לדעתי, אם אני זוכר נכון, סביב אחת המנהרות שצהל מצא, אחד מהנכסים האסטרטגיים הכי משמעותיים שעל חיזבאללה, שצהל דאג לחסל. הייתה התלבטות מאוד מאוד גדולה סביב, בזמנו, כולנו זוכרים את אותו פעיל חיזבאללה מתקרב למצלמה, ואז הופעלה לו תמונה, וכל הזמן דיברו על, אנחנו מדברים על העניין של התודעה, לבוא ולהרוג את אותו פיון, את אותו חייל.
חייל קטן, זה בסדר גמור, אבל התודעה הרבה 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 יותר צרובה, הרבה הרבה יותר חזק, התודעה צרובה הרבה הרבה יותר בצורה חזקה, שלא הרגו את הבן אדם הזה. זאת אומרת, סימנו לו את היד, אמרנו לו, חביבי, יכלנו להוריד לך את הראש, לא הורדנו לך את הראש, תתחיל לפחד, הוא הרבה יותר מפחד. חייל כזה הרבה יותר מפחד. מבחינת התודעה... כן, אבל מבחינה, אתה יודע, מבחינת כל המערך כולו, של חיזבאללה וכולי... הוא יפסיק, בואו לא נתבלבל. חיזבאללה הוא צבא, הוא צבא די חזק, אבל הוא ספג אבדות כבדות, הוא השקיעו און עתק. אני יכול להגיד לך, אני הייתי באחת מהמנהרות האלה, במסגרת סיור כזה או אחר שעשינו, את רואה, עיר מתחת, פשוט עיר מתחת לשטח, לא, את לא מדברת על מנהרה, חושבים שאת יודעת, זה כזה משהו שהילדים בונים, מנהרה מסודרת, חשמל, יציאות למים, יציאות למזגן, שקע לטלפונים, את מנהלת... מיומנים, טוב. מיומנים, וזה היה פגיעה אסטרטגית, וחיזבאללה עוד יספוג את זה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים עם כל העדכונים. חזרתם אלינו לזמן כנסת, יונתן אוחיון, השידור אליך, עדכון שלך. מצטרף לנו חבר הכנסת אופיר סופר ימינה, צריך להגיד, בזמן שישבנו פה, חלף על פנינו שר הביטחון בני גנץ, ביקשנו התייחסות, אמר שהכל יהיה בסדר, אז אנחנו בעזרת השם מקווים שבאמת הדברים יתבהרו. צריך להגיד, הוא יצא לקריה, כפי שדווח, ייפגש עם ראש הממשלה ועם ראשי מערכת הביטחון. בוא, אני רוצה לשמוע ממך, תושב הצפון, נכון? כן, תושב צפון, אמנם היום קצת לא כל כך בחזית כמו בילדות, אבל עדיין תושב צפון, בסך הכל אותה מועצה אזורית, אביבים, דובב, זה גזרתנו, ובסוף השליחות המרכזית שאני רואה היא הצפון, אז מבחינתי. אז, מה שומעים משם בשעות האחרונות, בשעה האחרונה? כרגע אני מסתכל רק קצת בקבוצות וואטסאפ כאלה ואחרים, נראה לי שמה שאנחנו מרגישים, מה שחווים בטלוויזיה, אנשים לא מדווחים על דיווחים, על דברים אחרים חריגים, כולם מצפים לדעת את פרטי האירוע, ואנחנו צריכים לקוות, להתפלל ולסמוך על הקדוש ברוך הוא וגם על צה"ל שיעשו עבודה טובה. הדריכות הזאת תהיה באמת החל מסוף השבוע. טובי מפקדי צה"ל נמצאים בגזרת הצפון, ואנחנו, נשאר לנו רק להתפלל כרגע. בוא תן לי את הזווית שלך בתור סגן מפקד גדוד, נכון? בחטיבת צנחנים. אתה מכיר את המערכת, אתה מכיר את ההתנהלות. אני חושב שהאתגר הגדול במציאות הזאת זה לשמור את המתח המבצעי, ושעד הפרט, עד החייל האחרון יכירו שאנחנו נמצאים באירוע שהוא יכול להתגלגל חלילה, היה יכול לכדי חטיפה, או חלילה פגיעה בחיילי צה"ל. ואני חושב שזה הדבר שהכי מלחיץ את הפיקוד הבכיר, לדעת שבסוף המשימה, רוח המשימה, הנגזרות המבצעיות הגיעו עד אחרון החיילים, ונראה לי שזה מה שהיו עסוקים מפקדי צה"ל בימים האחרונים, בערכת מצב ובהעברת הפקודות עד לאחרון החיילים. בכל זאת אנחנו יודעים שהמוכנות, הכוננות עלתה בגבול הצפון, מדברים שאתה שומע. אתה יכול להגיד לנו קצת יותר ממה שאנחנו מכירים מהתקשורת? אתה יודע, את חבר כנסת במקרה הזה, לא יודע. אני סומכת עליך גם בענייני, בצפון הארץ. אני חושב שחבר כנסת לא יודע הרבה יותר מאשר בתקשורת. אפשר לספר שיודעים, זה בסדר. אבל אני חושב שהמציאות מלמדת שאנחנו בעניינים האלה צריכים לנהוג כל הזמן בזהירות, לא ביוהרה, לשמור כל הזמן על מתח מבצעי, לצפות לגרוע מכל ולהיות הכי מוכנים שבעולם. אנחנו יכולים תמיד לזכור שבסופו של יום האירוע יכול להפוך להיות אירוע אסטרטגי או לא אירוע אסטרטגי אם החייל בקצה יפעל כמו שצריך. בגלל זה אמרתי שבסופו של יום מה שמטריד בסוף את המפקדים זה לדעת שעד אחרון החיילים מוכנים ולא נכנסים לאזורים שהם אזורים בטיווח ולא נכנסים ונוהגים שלא בשעננות. תראה, זה כמעט לא נורמלי עכשיו לעבור ולדבר פוליטיקה, כי בכל זאת אנחנו נמצאים במצב פוליטי, אפשר להגיד ראו, אפשר להגיד בעייתי. בנט, חבר הכנסת בנט היה שר ביטחון רק לפני כמה חודשים. אנחנו רואים דווקא ברגעים האלה, גם אתה חבר כנסת, אני מניחה, מגבה את שר הביטחון, מגבה את ראש הממשלה, מגבה את הרמטכ"ל, נכון? אין פה שאלה בכלל. ברור. ואנחנו מתמודדים בסוף עם הקורונה, ושמה... כלומר, אני מנסה להבין למה באירוע ביטחוני כזה כולם מתגייסים תחת למנהיג,
וכשאנחנו מטפלים בקורונה, אנחנו לא מתנהלים ככה. אנחנו עכשיו במלחמה עם הנגיף המסוכן הזה, אבל כל אחד מושך לכיוון שלו, אתם עכשיו באופוזיציה, אתה יודע, כל ההתנהלות, מנסים לאתגר את הממשלה וכו'. קודם כל, אני חושב שלצערי, גם כשאנחנו נכנסים לאירועים מבצעיים מתמשכים, אז אנחנו גם יכולים להגיע למתחים כאלו ואחרים. ניקח את זה ל-81, לשלום הגליל וכו'. אז זה בכלל הגיע לכדי מחאות גדולות מאוד, וזה מלווה אותנו גם בשנים האחרונות. אני חושב שיש לנו אתגר גדול, גם במשבר הלאומי הזה של הקורונה, וגם במשברים ביטחוניים אחרים, כן לדעת להיות עניינים, כן לדעת לגלות אחדות, אבל לפעמים צריך לזכור שהיכולת לבקר היא גם היכולת בסוף להביא את הממשלה לעשות מקומות, להגיע למקומות טובים יותר. אני חושב שאם יודעים לעשות את זה נכון, אז גם הציבור ידע לחוש, וגם הביקורת שתישמע. לא תמיד, דרך אגב, צריכה להישמע מעבר לגלי האתר, מעבר לגלי התקשורת, יכולה גם להיאמר. אתה אומר את זה לי? צריך להגיד את זה לחברים באופוזיציה? לא, להפך, אני אומר שלפעמים אין ברירה, והיא צריכה להישמע שם, כי אחרת הדברים לא יזוזו, ולפעמים יכולה להישמע בצורה אחרת. טוב, בוא נראית ככה לכנסת, דברים שקורים כאן, למרות, אתה יודע, כל המצב הזה, דברים פה ממשיכים להתנהל. דיון שיזמת היום בנוגע לעלייה מצרפת. כן. אז צריך לזכור, כשיש משבר קורונה, אז עדיין יש לנו את הרדוב, עדיין יש לנו אתגרים ביטחוניים, ועדיין יש לנו אתגרי עלייה, ולפעמים זה דווקא הזדמנות לנצל את הסיטואציה ולעודד יותר את העלייה. סוגיה של אחיות עולות מצרפת, כמו גם מארצות אחרות, אבל אני חושב שהדגש הוא על העולות מצרפת, ששם העסק בא לידי ביטוי, ככל שאני מכיר, בצורה יותר בולטת, אחיות שעבדו כאחיות בבית חולים בפריז, ויכולות בהחלט לשמש כאחיות בבתי חולים בישראל. ומשום מה, במדינת ישראל זה לא קורה. אני חושב שלא מצליחים לקבל תשובה שמניחה את הדעת למה זה לא קורה. אני חושב שהאמירה הכי ברורה שצריכה להיות, זה שאומנם יש משרד קליטה, משרד לעידוד עלייה וקליטה, אבל בסוף גם תפקידו של משרד הבריאות זה לעודד עלייה וקליטה, לא במקום בריאות פחות טובה, אבל כן לחשוב, כן להיכנס למה עובר על אחות שהיא עולה חדשה, ואיך אנחנו יכולים לעזור לה, כן להשתלב במעגל העבודה, במעגל התעסוקה, ויחד עם זאת גם להרוויח עוד עשרות אחיות שיהיו במשבר הקורונה. טוב, שאלה אחרונה פוליטית, כי זה מתבקש. מה הולך את סיעת ימינה לתמוך, תקציב חד שנתי, דו שנתי? על פניו נראה לי שתקציב חד שנתי זה בהחלט מה שצריך לדחוף. אני לא יודע להגיד כרגע את עמדת עשייה. כמו שאני מבין את העניינים, תקציב חד שנתי זה נראה לי המתכונת הנכונה. יש לי תחושה שלשם אנחנו נלך, וגם אם לא לשם... מה, כחול לבן ירדו מהעץ? כך נראה. אנחנו הולכים לבחירות, חבר הכנסת סופר? תראי, האמת היא שאני מאוד מאוד לא מרוצה, ואני לא אמרתי את זה בשבוע שעבר, אבל אני חושב שאני מאוד מאוד לא מרוצה מתפקוד הממשלה בעת הנוכחית. ואני חושב שהדבר הכי רע כרגע זה ללכת לבחירות. אבל ככל שהעסק פה לא יתאפס, ואנחנו לא... זה יכול להיות שעדיף יהיה ללכת לבחירות. אסור לנו להגיע לשם. כדאי מאוד שהממשלה הנוכחית תתפקד אחרת, אבל בינתיים זה לא נראה כך. לאן מוביל ראש הממשלה, לאן מובילה הדינמיקה הפוליטית, לא מתנבא. טוב, אמרת את הדברים, נקבל בשורות טובות, ונמשיך להתקן מגבול הצפון. אנחנו נוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. טוב, יונתן, אנחנו מחזירים את השידור אליך. טוב, אודי, אנחנו חוזרים אליך. צריך להגיד, כפי שדווח כרגע אצל יונתן בשידור, אין נפגעים ישראלים. פיקוד העורף אומר שהתושבים יכולים לחזור לשגרה מלאה. תספר לנו קצת מה קורה ברשתות החברתיות. דיברנו על התודעה, מה קורה שם? האמת, אז מצוין. הדבר הכי חשוב כרגע, שכמובן האירוע הסתיים, ככל הנראה, ככל שאנחנו מבינים, גם יצא הודעה רשמית של צהל על זה, שזה הדבר הכי חשוב, שהתושבים יכולים לחזור לשגרה. דבר מאוד מאוד מעניין שיש, חיזבאללה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שנסראללה הוא, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, אבל תודה, הוא יודע לשחק, הוא יודע לשחק טוב מבחינתו, אבל עשו פשלה מאוד מאוד גדולה תודעתית. העלו כרגע, לפני כמה דקות, לא בדקתי אם הציוץ עוד נמחק או לא, תמונה של שנת 2006, של פגיעה של טיל שהם ירו על טנקים או
כלי רקם אחרים של צה"ל. אנחנו מבינים את המציאות שמנסים לשדר כאן סיטואציה כאילו לכאורה איזה הישג תודעתי. כמובן שהדבר הזה לא היה ירי של נונטט, ממה שאנחנו כנראה מבינים, וגם ההודעות הרשמיות של צה"ל, שהיה ניסיון של חדירה לארדוב, התצפיות הצפניות הצליחו לזהות את אותם גורמים, הרגו את כל אותם אנשי חיזבאללה, ואחרי זה, מה שנקרא בצהל, עשו מיסוך בשביל שלא יהיה חס וחלילה, כן. זאת אומרת, בלגנים מבחינת עוד פגיעות או כל מיני דברים כאלה ואחרים. ברוך השם, האירוע הסתיים, לא נפגעים מה שאנחנו מבינים עם כוחותינו, וכמובן, צריך לדבר עוד פעם על העניין של התודעה, כי היותר חשוב או פחות חשוב, הסיטואציה עם... אם, זאת אומרת, כמובן, אנחנו לא רוצים שיהיה חלילה לנפגעים, אבל המאבק ברשתות החברתיות עדיין קיים, המלחמה ברשתות החברתיות, כמו שאנחנו יודעים, עודנה בעיצומה, וחיזבאללה, וכמו שלל ארגוני הטרור האחרים, הם אלופים ביצירת פייק, וזה לא משנה מבחינתם מה היה או לא היה, משנה מה הם פרסמו מבחינתם. הם מנסים להלחיץ את הציבור הישראלי, צריך להגיד, מנסים לשדר את העוצמה כלפי האנשים שלהם. הציבור הישראלי מספיק כרגע... חכם ויודע ולמוד מלחמות לצערנו הרב, ובקטע הזה צריך לציין כמובן לשבח גם את ראש הממשלה וגם את שר הביטחון ששניהם... וגם את הרמטכ"ל. וגם את הרמטכ"ל כמובן, ששניהם הבינו את גודל האירוע, הצליחו מה שנקרא להכיל אותו ולהכיל אותו מאוד מאוד מהר. כמובן שעדיין, אני עוד פעם לא יודע אם יפתחו מקלטים בצפון, אני מקווה שלא, אבל ברור שהרצון... כרגע חזרה לשגרה כן, שם, כן, כמובן, כמובן, חזרה לשגרה, הציבור. נכון, כמובן, כן. נכון. אומר, הרצון אבל לנקמה לחיזבאללה הוא תמיד יהיה. זאת אומרת, זה חלק מהמשחק, בוודאי לארגון גרילה, בוודאי לארגון טרור, שהוא ניזון והוא מצליח בעיקר סביב הנושא התודעה שלו. כך, זו הדרך שלו לבוא ולהעצים את המאבק, גם אם בפועל נהרגו להם חיילים, גם צריך לזכור, כשאנחנו מדברים על ארגון טרור כזה או אחר, מספר של עבדות שיש לו מבחינת חיילים הוא משמעותי מאוד. זה לא להבדיל כמו צבא סדיר, שיש לו חיילים ואנשי מילואים שיכולים למלא כל הזמן לחיזבאללה, למרות שיש לו צבא או ארגון גרילה או כזה או אחר, צבא מיומן מאוד, זאת אומרת, כל חייל אצלו מאוד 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 משמעותי, גם אצלהם זה כמו אצלנו, יש מחלקות, פלוגות, מגדים וכולי, הפגיעות האלה הם כמובן... הגענו ממש לתשתית צבאית. לחלוטין. לא דמיינו את זה. עוד פעם, אנחנו דיברנו על זה קודם, על הנושא של המנהרה, ובכלל, עוד פעם, החיזבאללה זה הפנים, ברור לכולם שאיראן מנסה פה כל הזמן להחזיר מלחמה, דרך חיזבאללה, דרך המימון שהיא נותנת לאותו ארגון טרור, שאני מזכיר, הוא לא חוקי, גם באיחוד האירופי, גם בארצות הברית, זאת אומרת, זה האיחוד האירופי, אנחנו זוכרים, זה לא אלה שכל כך אוהבים את מדינת ישראל ודואגים כל היום לממן פה כל מיני ארגונים כאלה ואחרים שתומכים במחבלים, בהגנה משפטית על מחבלים וכולי, ובכל זאת הוא יצא מחוץ לחוק. זה ארגון טרור שהכסף שלו וראש הנחש מגיע מאיראן, וככזה, איראן מנסה לתדלק אותו כל הזמן, היא מנסה לתדלק את האזור, ירי במקרה שנפל בשבוע שעבר בגזרת הגולן, בטעות, מה שנקרא בעגה המקצועית זליגה. אז אנחנו יודעים עוד פעם מה זה זליגה. אם יש ילדים בצפון רמת הגולן שלא ישנים בלילה בגלל אותה זליגה, אז צריך לבוא ולהוריד את ראש הנחל. עכשיו, תראה, צריך לומר בסופו של דבר, אנחנו עוד לא יודעים איך הדברים התפתחו, כרגע לפי הדיווחים חזרה לשגרה, אבל אנחנו לא יודעים איך הדברים התפתחו. כפי שאמרת, אם ירצו נקמה, אנחנו צפויים, כמובן שהכוננות תישאר מאוד גבוהה בגבול הצפון. נכון. ואנחנו נמשיך לעקוב ולהתעדכן כל הזמן, לראות אם עוד משהו מתפתח שם, ראש הממשלה... את מדרגעת לקורונה, שאני אבין, כאילו, את יודעת להתעסק קצת בנושאים אחרים, כי פתאום, את יודעת, פתאום היינו בטוחים שכל... אתה פתאום נקלע למציאות אחרת לגמרי. כל היום היינו בטוחים שהמלחמה שלנו בחודשים האחרונים, כמובן בצדק, ידיים ממשיכה, זה הקורונה, ופתאום בין לילה, איזה בין לילה, בין שעה, אנחנו מבינים את הסיטואציה שהנה, יש חזרה לאירוע ביטחוני. תראה, חבר הכנסת סופר ישב פה לפני כמה דקות, שאלתי אותו על תקציב חד-שנתי, המשמעות של תקציב חד-שנתי, באמת כחול לבן לא ירדו מהעץ, וכרגע הם לא יורדים מהעץ. יש דיוק, זה דווקא, פיזור הכנסת, אני לא יודעת עם בחירות, אבל פיזור הכנסת. עוד פעם, אני דווקא שומע דברים אחרים, היה גם, זאת אומרת, מיודעיין, יהודה שלזינגר מישראל היום, דיווח על זה היום בבוקר, שיש שרים בכחול לבן שלא רוצים בחירות, וזה גם די ברור למה, כי כנראה שאם יהיו בחירות, אז את הכנסת הבאה הם יראו... הם יפלטו. הם לא, הם יראו את הכנסת הבאה מערוץ הכנסת, שזה על הכיפה. או מערוץ 20. או מערוץ 20, מזמן כנסת, את אומרת,
בזמן כנסת, אנחנו ניתן להם את הדיווחים. עושה פה פרסומת סמויה. לא, מלא מלא פרסומת. את אומרת, תביאו אותם בתור שרים לשעבר. הם יכולים לצפות בנו, ידעו מה קורה בכנסת. כי עברו פה כמה שרים של כחול לבן, ביקשנו שיבואו ויתראיין. אנחנו כולם ממהרים, כולם בהתייעצויות ביטחוניות, כולל השר לענייני... השר הביטחון עבר פה גם. שר הביטחון אמר שיהיה בסדר, אז אנחנו בטוח רגועים ויכולים לשתות כוס מים. אבל עוד פעם, נחזור באמת לדבר לנושא של תקציב חד שנתי. אנחנו רואים את התמורות שקורות במדינת ישראל, ממש, תוך שעה. אנחנו עוברים ממקום אחד, מכל התוכנית שלנו השתנתה, מלדבר על קורונה, לכיוון ביטחוני. צריך להגיד שהביטחון, הצבא, מאוד מנותק מהפוליטיקה. כלומר, כמו שצריך. הצבא ממשיך לתפקד, ממשיך לפעול, באמת, בעוצמה, אנחנו... בוא ניתן לך דוגמה, אבל... הרבה דברים שאנחנו לא חשופים אליהם בכלל. את צודקת וטוב שככה, שהצבא מנותק מפוליטיקה. קחי, אבל אני אומר, רק בסוף שבוע האחרון, וגם היה... לא לגמרי, כן? אבל לא, דקה, אומר, בוא, אנחנו כולם יודעים איך בסופו של דבר מתמנים האלופים בצה"ל, זה פוליטיקה, מרץ הפוליטיקות, אבל בוא נלך שנייה, וגם היה התייחסות היום של חבר הכנסת אלעזר שטרן לזה, לעצומת כל מיני קצינים, 5,000 קצינים, ככה הם טוענים, ששורבב לתוכה שמו של אלוף מוטי ברוך, מפקד זרוע אימונים, זאת אומרת, מי שאחראי לצורך העניין כל חיילי המילואים בצורה כזו, אחת על האימונים של כל חיילי המילואים, ושורבב השם שלו בשבוע, זאת אומרת, בשבוע שעבר מודעת ענק שפורסמה בעיתונות סוף שבוע. כמובן, הדבר הזה נחשף, והיה קול זעקה מאוד מאוד, מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו מבינים כאן שכל הזמן, כל הלשעברים, זאת אומרת, כל בן אדם שהיה איזה סגן אלוף, חושב לעצמו שהוא, אני לא יודע מה, ואנחנו רואים פתאום, דיברנו על זה בשבועות האחרונים, על אמיר אסכל, תת אלוף אמיר אסכל, שהוא חושב שהאדם שלו כנראה יותר כחול מאחרים, כי הוא יכול לבוא ולהגיד מה שהוא רוצה בהפגנות, וכן לעצר, לא לעצר. זה שבן אדם היה אלוף בצהל, אנחנו רואים את זה, יש פה איזה שניים, שלושה כאלה שמסתובבים בכנסת, וכל מיני כאלה שזיהו תהליכים, זה לא אומר שהם מדינאים יותר טובים, זה אומר שהם ידעו להתקדם כמו שצריך בסולם הדרגות. חד משמעית, אתה רואה את קרנבל הגנרלים שקורה במדינת ישראל. אני אומר את זה עוד פעם, אני אומר את זה גם אני בתור קצין שעושה 50 וימי מילואים בשנה בגאווה ובאהבה גדולה. אנחנו רואים את זה ואנחנו יכולים להבין שגנרלים זה לא בהכרח... עמדה או הבנה כזאת. מה זה לא בהכרח? זה הוכיח את עצמו בדיוק ההפך. הפוך. זאת אומרת, אם אתה רוצה להיות ראש ממשלה לא טוב, תבוא תהיה קודם רמטכ"ל, ואז תהיה ראש ממשלה לא טוב. הבוקר טור בארץ, רביב דרוקר כבר מסמן את המנהיג הבא של מחנה השמאל. גבי אשכנזי? גדי אייזנקוט. אוקיי. גדי אייזנקוט, מסמנים אותו כבר, מה שנקרא, התקשורת מסרטטת את המנהיג הבא, ויאללה, להמליך. כאילו, ואתה חושב על זה, איך בימין נוצר מנהיג ואיך בשמאל נוצר מנהיג, זה... לא, זה, מצניחים, זה ברור. זה פער, וזה עזו לחלוטין, אבל הנה, נכון. עוד גנרל, עוד יש לנו עכשיו שני גנרלים שעומדים בראש המפלגת כחול לבן. מצב המנדטים במגמות, אני לא יודע, סקרים זה לא איזה משהו מהימן, אבל אנחנו רואים את המגמה, מגמת ירידה מאוד חדה, רגע. וסרן אחד שקוראים לו בנימין נתניהו מצליח לסובב את כולם, כאילו. וצריך להגיד, הם עכשיו מחפשים את הגנרל הבא שיציל אותם. בואי אני אגיד לך משהו, בעניינים האלה... עליהם לא אכפת לי, מה שאני מסתכל, אני מסתכל על הציבור, הרי הם רצו בתור מפלגת הגנרלים, זאת אומרת, קוקפיט של שלושה רבי אלופים, שאלוקים יודע איך הם מסתדרים אחד עם השני שם, עם כל האגו והפלאפלים על הכתפיים, והחרבות על הכתפיים, ואיזה עיתונאי בכיר אחד, או בכיר לשעבר. אני, התמיעה שלי היא על הציבור, על עם ישראל, זאת אומרת, לא הבינו את הדבר הזה, שזה פייק באיזשהו מקום, יביאו עוד רמטכ"ל אבא? מבינים הרבה דברים. טוב, אם כבר אנחנו הגענו לפוליטיקה וככה עשינו את המעבר הזה, חזרנו לזה. בוא נראה מה קורה בהפגנות מחוץ לביתו של ראש הממשלה. הדברים שם מאוד מדהיגים, מאוד מדהיגים. בוא נראה סרטון אחד עם מילה מאוד קשה, שיהיה לי קשה לחזור עליה, אבל בוא נראה את הדברים. טוב, השורש בית ג' ד' בגד. לא, זה תשמע, אני לא יכולה לבטא את המילה הזאת, הראינו את הסרטון כי זה הדברים שמתפרסמים, אגב, אם תרצו, פרסמו את הסרטון הזה ברשת. שורש בית ג' ד' מופנה כלפי ראש הממשלה נתניהו, אנחנו זוכרים מה אמר בעבר ראש הממשלה על מילה כזאת שהופנתה לראש הממשלה רבין, זכרונו לברכה, אמר רבין לא בוגד, אנחנו לא מתייחסים ליריבים פוליטיים בתור בוגדים, זה מילה שלא אמורה להיאמר,
והנה הדברים, פשוט, לעיני כל. זה פשוט מדהים, באמת, לראות ולא להאמין. מה שמותר לשמאל, כנראה שאסור לימין. אין, אני, עוד פעם, אני לא חושב שגם די ברור, ברור לכולם. המילה הזאת היא לא יכולה להיות בכלל בשום צורה, על שום אדם שהוא חלק מאזרחי ישראל. בוגדים, אנחנו יודעים מי הבוגדים. יש לנו מספיק לצערנו כאלה, ועוד פעם, גם ההיסטוריה לצערנו של עם ישראל, ובכלל. אין, אני רוצה לנסות, צריך לצייר את התמונה ההפוכה. אם חס וחלילה, מי שהיה עומד בראשות הממשלה, זה היה אדם מהשמאל, ומפגינים מהימין, היו עושים את הדבר הזה, אנחנו זוכרים הרי מה היה קורה. זה היה פותח מהדורות. פותח מהדורות בלי למצמץ, וזה לא רק מגיע לדף שלי, אם תרצו. בערוץ 20 ימשיכו גם במהדורות להציג את זה, כמובן. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו נחזור לדבר על זה עוד, כי יש עוד דברים בהפגנות האלה שחשוב לדבר עליהם. פרסומות, מיד חוזרים. צריך להגיד, צהל, שר הביטחון, הרמטכ"ל, ראש הממשלה, עבודה מדהימה מה שקורה. נכון, כן, האמת שהחילו, כמו שאמרנו, החילו את האירוע בצורה מדהימה, וראינו כבר כרגע הודעה רשמית של צהל שמדבר על זה, הודעה של דובר צהל, כמובן שמדברת על זה שהיה ניסיון חדירה כמו שציינו קודם, וכמובן הכי חשוב שאין נפגעים לכוחותינו, שזה הדבר הכי חשוב שיש. כן. טוב, בוא נדבר על שר ביטחון לשעבר, דברים שהוא כותב היום, בעקבות מה שראינו אתמול הפרסום בעניין השר אמיר אוחנה. אמיר אוחנה מבקש ממפקד מחוז ירושלים לטפל במחאה, לטפל במפגינים, לתת דוחות, אלימות כמובן שלא תהיה, חוקי רעש וכו'. מצפים שזה לא יהיה, זאת אומרת, כאילו אנשים עוברים על החוק בצורה מאוד מאוד ברורה, אז... נחשפו קלטות מאותה שיחה, מיוחסות לגורמים אזרחיים שישבו באותה גישה. ישיבה. השר אוחנה אומר בין השאר, אני מעריך את העבודה, אבל ונדליזם זה לא רק שמנפצים זגוגיות, ונדליזם זה גם למרר את החיים של התושבים, לבזות את סמלי המדינה, כמו שקרה אתמול, לחסום את הכניסות לכנסת, לחסום כבישים, זה גם ונדליזם, בוודאי ובוודאי תקיפת שוטרים וכו' וכו'. כמובן קרדיט לחברנו מיכאל שמש מכאן 11. נכון לגמרי, זה הקרדיט. הוא מפרסם את הקלטות האלה בקולו, השר אוחנה. היום... הצייצן התורן, למפלגת יש עתיד תלם. הצייצן יעלון, ואנחנו נראה את הדברים על המסך. הוא קורא ככה, השר הסריס משרת את הרעיס. השר הסריס זה השר אוחנה, משרת את הרעיס זה ראש הממשלה נתניהו, והניצב ידיד מתבטל, הניצב ידיד, מפקד מחוז ירושלים, מתבטל בשביל תפקיד, חרפה. הוא מייחס את זה כמובן ללחץ שמפעיל ראש הממשלה נתניהו. פשוט עזוי לאן האיש הזה הגיע, באמת, רמטכ"ל לשעבר, שר לעניינים אסטרטגיים, שר הביטחון לשעבר, עושים הכל בשביל כותרת, ריבונו של עולם, באמת, הרי אתה... השאיפה שלך, כמו כל פוליטיקאי, בצורה כזו או אחרת, היא להתקדם, להיות גורם רלוונטי. הרי זה מה שאתה באמת חושב, הרי ראש הממשלה, זה בסדר, זה לגיטימי לתת, אתה באופוזיציה, אנחנו... אבל בוא נדבר על המהות, תראה. אין מהות. לא, רגע. סליחה, מה הקשר בין בוגי יעלון ליאיר לפיד, חוץ מזה שהם יחד חברים במפלגת אנטי ביבי? אין מהות. אודי, בוא נדבר אבל על המהות, על מה שמנסים למסמס פה. כי בסוף, מהמחאות האלה יוצא המון ונדליזם, יוצאת המון אלימות, כועסים עלינו, כועסים עלינו שאנחנו אומרים את זה, ואומרים לא כולם אלימים ולא כולם ונדליסטים. אני מחכה לשמוע את חבר הכנסת יעלון מדבר על לא שמעתי אותו מתייחס, מוציא הודעה לתקשורת על זה שאנרכיסטית מהשמאל הקיצוני עלתה חשופה. עזוב את זה. או על ביזוי התפילין, את זה לא שמענו. אודי, אלימות קשה נגד שוטרים, נגד עיתונאים, נגד אזרחים. ישב אצלי אתמול באולפן נציג החולצות הלבנות ואומר, צרכים בגינות ציבוריות, מה שהתקשורת ניסתה לצייר כפייק של ראש הממשלה וכן הלאה. הדברים נעשים, הדברים קורים, אתה לא שומע גינוי, אני לא מדבר, האופוזיציה, שתיקה כהודעה, נשיא המדינה שאתה לא שומע. עכשיו, ואני שואלת, אחרי שאתה כותב את המילים, סריס, ראיס וכולי, איפה הגינוי שלכם לאלימות? איך אלימות הפך להיות כמשהו ש... מתקבל, שעובר ככה, אתה יודע, עובר בשקט. א', זה ברור, זה פשוט עצוב לראות איך בוגי יעלון ממש הפוך קושי את אורו בצורה מדהימה, אחרי שזרקו אותו מהליכוד, כמובן, כי הוא לא, אני מזכיר, לא הסכים לזוז בשביל שיקולים קואליציונים לתפקיד שר החוץ, מתפקיד שר הביטחון, שגם שר החוץ זה תפקיד...
די מכובד במדינת ישראל, עוד בתקופה לא כמו שר החוץ אשכנזי, שהוא שר החוץ לענייני פנים. פשוט מדהים לאיפה הוא הגיע. ואני מצפה מאופוזיציה להיות אופוזיציה אחראית. אופוזיציה צריכה להיות אופוזיציה לוחמת, אופוזיציה צריכה להיות כזו שנאבקת נגד הממשלה, נגד מדיניות הממשלה. זה חשוב גם גם לקואליציה, גם לאופוזיציה, וכמובן, זה חלק אינטגרלי. יחד עם זאת, אנחנו לא יכולים שתהיה פה אופוזיציה שהיא תומכת באנרכיזם. הדבר הזה לא יכול להיות. בפועל, בשתיקה של בוגי ויאיר ורובי ריבלין, וכל... עזוב שתיקה, שנייה, שנייה. הם נמצאים שם, נותנים שם גיבוי. בסדר. מעבר לשתיקה. אני בחרתי בכוונה בנושא השתיקה, לבוא ולאפשר לדבר הזה. אני בכלל לא מסתכל פה על כן ביבי, לא ביבי, אני מסתכל על ראש הממשלה. ראש הממשלה הוא סמל. כמו שיושב ראש האופוזיציה הוא סמל. בסיטואציה כזאת שאנשים באים ודוחפים שוטרים, באים ודוחפים גדרות, תגידו, ריבונו של עולם, אתם השתגעתם? לאיפה הגעתם? זאת אומרת, מה אתם רוצים? איומים על חיי ראש הממשלה, איומים על חיי המשפחה שלו. חברים, יש גבול. זאת אומרת, אנחנו, ובואו, ברור לכולם, אנחנו מבינים את הסיטואציה הזאת. זה כבר מזמן, מזמן אם בהתחלה, התקשורת כמובן חיבקה את זה וניסתה להראות שזה מחאת העצמאים, זה מחאה של אנרכיסטים. אנחנו יודעים מי מממן אותם, אהוד ברק מממן את ההפגנות האלה, זה היה פרסום בערוץ 13, מאוד מאוד ברור. את הדגלים השחורים. הדגלים השחורים, בסדר, עוד פעם, קריים מיניסטר, הדגלים השחורים, ברור לנו מאיפה זה. ואני, את יודעת על מה אני מסתכל? שמעתי, ראיתי באחד הערוצים, אישה בת 88 שגרה ברחביה, מה לעשות? גם יש כאלה, לא רק אותו בחור שהיה אצלך אתמול בתוכנית, אנשים בני 88 שנמצאים ברחביה ורוצים לישון בלילה. וזה לא יכול להיות סיטואציה כזאת שהגענו אליה, שאנשים לא יכולים לישון בלילה, כי חבורת משוגעים אנרכיסטים שקבלים את התמיכה בצורה גלויה מאותם גורמים שמנענו כאן, מנינו אותם כאן, הדבר הזה לא יכול להיות. לכל תושב במדינת ישראל... אמבולנס שיתעכב חצי שעה להגיע לטיפול רפואי בגלל חסימות... מי יסתכל עם חס... אני אומר, אם חס וחלילה, אני לא יודע מה הסיטואציה שם, אם חס וחלילה, המצב של אותו חולה שהיה באמבולנס יידרדר או יותר גורם מזה. מי יסתכל על המשפחה הזאת בעיניים? מישהו מאותם אנרכיסטים משוגעים שהיו בדיוק באותו רגע צריכים לבוא ולחסום את זה, יתייחס אליהם בכלל? אנחנו בעד הזכות להפגין, כמובן, אין פה בכלל שאלה. ברור, אין שאלה בכלל. אבל אנחנו בעד הזכות להפגין, אנחנו נגד הזכות לאנרכיזם. האמירות האלה של יעלון ואחרים, השתיקה של הנשיא, זה דבר מסוכן. היועץ המשפטי לממשלה התבקש לטפל באותם איומים, הדברים לא נעשים, אין תגובה מבחינתו, הוא לא רוצה, זה, ואנחנו רואים ברשת לערוף את ראשו של ראש הממשלה, לפגוע בו, לפגוע במשפחתו. אני גם אגיד לך יותר מזה. ישב פה קודם אופיר סופר, ואת רואה איך אופוזיציה יכולה להיות אופוזיציה אחראית, יכולה לתמוך במה שצריך במדיניות הממשלה, ויכולה גם להתנגד בדברים שלא צריכים. אני אומר מצד שני, איפה ישראל ביתנו? איפה אביגדור ליברמן? זאת אומרת, כל היום לבוא ולצייץ רק על זה שיש בחירות רביעיות, אין בחירות רביעיות. אני רוצה את שר הביטחון לשעבר ליברמן שיבוא וייצא גם הוא נגד אותם אנרכיסטים, כי היום, טוב, כנראה תמשיך עם הציפיות. אנחנו כנראה עדיין לא סגורים באיזה שלב. אודי, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אחלה. פרסומות, חוזרים מיד. חזרתם אלינו לזמן כנסת, מצטרפת אלינו חברת הכנסת אסנת מארק מהליכוד, שלום. שלום וברכה. איך, מה נשמע? ברוך השם, הכל מצוין. בנוכח המצב הביטחוני, הדברים שקורים כאן? יש מצב ביטחוני מתוח, ואני מקווה שהדברים יסתדרו ברמה הביטחונית גם. כן, ראש הממשלה בערכת מצב, יחד עם שר הביטחון, בדבר הזה משתפים פעולה היטב. מצוין. בניגוד לדברים אחרים. אנחנו רוצים לראות אותם משתפים פעולה, ואני חושבת שהם באמת משתפים פעולה גם בדברים אחרים נוספים, גם בכלכלי, גם בבריאותי. כל הזמן אני אומרת, החתונה הזו היא לא חתונה טבעית. אנחנו לא באמת נמצאים באותו DNA של החברים, אבל בגודל השעה היא האחדות הזו, וזה נעשה מגודל השעה, ואני מקווה שזה הדברים יסתדרו. היום בישיבת סיעה אמר ראש הממשלה, אנחנו נלך על תקציב חד שנתי, אבל לא נלך לבחירות. זה מסתדר? יכול להיות שיש הבנות שאנחנו עדיין לא יודעים אותן, והולכים כנראה לתקציב חד שנתי. אלא אם כן, כחול לבן תחליט, אחרי שכל הכלכלנים וכל אנשי משרד האוצר, וכרגע גם עובר פה שר האוצר, אז גם הוא אומר שמה שצריך לעשות זה תקציב חד שנתי, כי אנחנו מבינים שישראל נמצאת במשבר כלכלי, והמשבר הכלכלי הזה אנחנו לא יודעים עוד מה יוליד לנו. אז אנחנו, אני חושבת שזה נכון לעשות תקציב קצר,
וחד שנתי, ולתת פה איזושהי יציבות למשק שאנחנו זקוקים לה. ואת יודעת, והאשמות שאתם שמים את הפוליטיקה מעל הקורונה... אני לא רואה פה פוליטיקה מעל הקורונה, אני רואה פה התנהלות אחראית של ראש הממשלה, עובדה שהוא מנסה כל הזמן, והיו פה מלא מהמורות בדרך, וראש הממשלה התעלה מעל המאמורות האלה, ניסו להביך אותנו בשבוע שעבר בהצבעה על חוק האמרה, וגם על זה התגברנו. בסוף אנחנו מבינים שראש הממשלה באמת באמת רואה את העם ורואה את הציבור טוב, לפני הכל. אבל שמים לכם מקלות בגלגלים, צריך להגיד, כחול לבן, איכוני שבק ועוד כל מיני, אפילו מה שהבטיח, המענק שראש הממשלה הבטיח לא עבר בסוף. אין ספק שהחתונה הזו היא קשה ולא טבעית. היא קשה. היא קשה והיא לא טבעית. ואנחנו יודעים, אבל אנחנו שמים באמת את הכל בצד, כדי להביא לציבור איזושהי בשורה, וכדי להביא לציבור ולהראות לציבור שיש פה גודל השעה. וגודל השעה כרגע אומרת אחדות. אנחנו נלך לבחירות להערכתך? אני מקווה שלא. יש אופציה אחרת? פיזור הכנסת בלי בחירות? את יודעת... כל הסכם, אני כעורכת דין יכולה לומר שכל הסכם, כל הסכם הוא ניתן להפרה. אני לא חושבת שראש הממשלה מחפש אותו. זה משפט מעניין מה שאת אומרת. את יודעת, אם כבר אנחנו מדברים על היחסים האלה בין כחול לבן לבין הליכוד, ובראש ועדת שרים עומד השר ניסנקורן, הצעת חוק שלך בקשר ללשכת עורכי הדין, תהיה תמיכה מכחול לבן? תראי, לשכת עורכי הדין היא לשכה שקיימת מ-1961. הלשכה היחידה שמחזיקה את המקצוע היחיד עדיין אצלה. כל המקצועות, רפואה, מהנדסים, תיווך, הכל, כל אחד נמצא תחת הכותרת של המשרד הרלוונטי שלו. וחבל שגם לשכת עורכי הדין לא השכילה לעשות את זה. אנחנו ראינו את ההתנהלות של לשכת עורכי הדין בשנים האחרונות, התנהלות לא טובה. שעושה טעם רע ועושה שם רע. מה זה לא טובה? לא טובה, לא טובה. היו דברים לא נכונים ולא טובים בתוך לשכת עורכי הדין. ראינו את כל הקומבינות ואת כל הזה, ואנחנו לא צריכים את זה. לשכת עורכי הדין צריכה להיות לשכה וולנטרית. אנחנו רוצים להקים פה מועצה, שתהיה מועצה שתיתן גם ביטוי לעורכי הדין. ואת תחליטי, כי עורכת דין, אם את רוצה להצטרף אליה, או לא, ולא מחייבים אותך שכדי לעסוק במקצוע את צריכה לשלם את ה-1,300 שקל או את ה-1,250 שקל כאגרה, ובסוף אנחנו כעורכי דין לא מקבלים מזה שום דבר. אוקיי, אז למשל, קודם כל הדברים שכותב אבי חימי היום, ראש לשכת עורכי הדין, הוא כותב שלשכת עורכי הדין תמשיך להתקיים עוד שנים רבות לאחר שהאפיזודה העונה לשם חברת הכנסת אסנת מרק תחלוף. צר לי שיושב ראש לשכת עורכי הדין בחר לעצמו להתנהג בצורה של ביבים ושפה מאוד רדודה. זה שלו, וזה בסדר. רק אני מזכירה לעורך דין אבי חימי, שאוסנת מרק פה מ-2018, אמנם יצאה, חזרה, אבל עכשיו אני נמצאת כאן, ואני מבטיחה לו שאני אתן פה מאבק אמיתי וצודק, ואני אקבל עליו גם גיבוי. האמירה הזאת של אבי חימי, היא לא נאמרת בחלל ריק. אנחנו רואים פה, ואני שמה את אבי חימי בצד, אני מסתכלת יותר על עניין הפקידים. הם מבינים שהם מחזיקים בתפקידים שלהם. צריך להגיד, לשכת עורכי הדין, אבי חימי נבחר בבחירות של עורכי הדין, כן? הוא לא מינוי ככה. אבל צריך להגיד, אנשים שנמצאים פה ואומרים, חברי הכנסת יחלפו, אנחנו נשאר, אנחנו נמשיך להיות בתפקידים שלנו. אז דווקא בגלל האמירה היותר מדי האגרסיבית הזאת ושקרון הכוח הזה, שאנחנו רואים שאבי חימי בימים האחרונים מפזר, זה מה שמוכיח כמה צריך לפרק את לשכת עורכי הדין, ולהביא אותה למצב שהעורכי דין במדינת ישראל יבחרו אם הם רוצים להשתייך לארגון הזה או לא. ואל תשכחי שהאנשים שיושבים היום וישבו בעתיד בוועדה למינוי שופטים, הם עורכי דין. אז על זה אני רוצה לשאול אותך, מי יישב שם?
שאחר כך, אני לא יודעת, מחר הם עושים בחירות, וזה שלהם, לא, ויבחרו... לא, אם מבטלים את הלשכה, מי יישב בוועדה למינוי שופטים? אז אנחנו, לא יהיה ייצוג, לא יהיה ייצוג ללשכת עורכי הדין, למה צריך ייצוג למי שהיום, אני כעורכת דין, יושבת בוועדה למינוי שופטים, מטעם לשכת עורכי הדין, מחר בבוקר אני באה אלייך, אני מופיעה אצלך, באולם שלך, זה נראה לך תקין? לי זה לא נראה תקין, אני מבחינתי, תבטלו את הוועדה למינוי שופטים, לי זה בטח לא נראה תקין. ברור שזה לא תקין. תקין, לא תקין של לשכת גם אורחי... שופטים שממנים שופטים זה לא תקין. לא תקין, את צודקת, אבל כרגע זה ההרכב שקיים, ואני חושבת שלשכת עורכי הדין לא יכולה להיות חברה בתוך הוועדה למינוי שופטים, כשלמחרת בבוקר אני מופיעה אצלך באולם. זה ניגוד עניינים גדול. אני אגיד שוב, גם שופטים שממנים שופטים, זה לא דבר תקין, אז תבטלו את הוועדה. נטפל, יטופל. מה ההיתכנות של החוק הזה, הצעת החוק לעבור? תשמעי, מתי תעלה בוועדת שרים? אני הגשתי אותו אתמול, ואני עכשיו עובדת על זה. מעוררת הרבה כעס בקרב ה... אבל יכולה לומר לך שקיבלתי... אני קיבלתי, נכון, מזיזים להם טיפת הגבינה. ברור, כשאנשים מקבלים 70 ו-40 ו-50 אלף שקל שכר בלהיות מנכ״ל של מחוז או להיות מנכ״ל של החברה הכלכלית, אנחנו לא שם. בואו, חבר'ה, אנחנו הגענו, אני הגעתי לכאן כדי לעבוד בשביל הציבור. ואני עובדת עכשיו גם בשביל ציבור עורכי הדין. אני קיבלתי היום בבוקר מאות מיילים בתיבת המייל שלי שאומרת, שפו, כדאי, טוב מאוד, תמשיכי, תעשי. אנחנו נעשה את זה. את יודעת מה עכשיו, מה החשש שלי? אני מסתכלת קדימה. תתכנס הוועדה למינוי שופטים, שאת חברה בה. כן. וישבו נציגי הלשכה. יישב השר ניסנקורן, שבוא נגיד שהדעה שלו לגבי מינוי שופטים יכול להיות כנראה שונה מעמדת הליכוד, שונה מעמדתו של צבי האוזר, שהוא גם חבר הוועדה. ו... יקשרו קשר, השר, הלשכת עורכי הדין שאת עכשיו יוצאת נגדם בכל העוצמה. את רק מחזקת אותי. בוודאי שאני מחזקת. את רק מחזקת אותי כמה לא צריך שעכשיו יקרה מצב, כמה לא צריך היה שיהיה גוף כזה שנקרא לשכת עורכי הדין, שיהיה מעורב במינוי השופטים שאצלם אנחנו מחר בבוקר מופיעים באולמות. את רק מחזקת אותי, יערה. מתי מתכנסת הוועדה בפעם הראשונה? אנחנו עדיין לא יודעים, אני מאמינה שבמהלך חודש אוגוסט. תראי, אני בתור אשת ימין, כן? זה לא סוד? אני רואה פה קטסטרופה, אני רואה שמינוי השופטים הולך לקטסטרופה. לשכת עורכי הדין לא איתכם, ניסנקורן לא איתכם, השופטים בטח לא איתכם. אנחנו עוד לא יודעים מי יבחר מחר, אנחנו עוד לא יודעים, בואו נראה. טוב, אנחנו רוצים קצת לעסוק בעניינים הפוליטיים. קודם כל, את מעריכה שיהיו בחירות בקרוב? אני מעריכה שלא, כרגע לא יהיו בחירות. שלא יהיו בחירות. אנחנו יכולים להיות, במדינת ישראל, את יודעת, גם המצב הביטחוני, גם הקורונה, מתנהלים עכשיו, אוגוסט יעבור התקציב. אני מקווה שכחול לבן יתעשתו, ויבינו שכרגע הדבר הכי נכון, הדבר הנכון, הצעד הכלכלי הנכון למדינת ישראל, הוא כרגע להעביר תקציב חד שנתי. הם לא מתעשתים, גנץ מתעקש. הוא אומר את זה ברעיונות. תראי, שמענו אותו השבוע במוצאי שבת ברעיון המביך הזה. הוא לא רוצה לבוא לעבודה, וזה לא נראה לו, וכן נראה לו. בואו, אנחנו, יש לנו אחריות, ואני מקווה שגם גנץ מבין את האחריות שמוטלת על כתפיו, והוא לא יגרור אותנו עכשיו לבחירות. כי אנחנו, הליכוד, ראש הממשלה, כרגע לא רוצים בחירות. את יודעת, את מדברת על חבר שלכם בקואליציה, שר בכיר, שר הביטחון, שהיה לו רעיון מביך. מה, זה מטריד אותך הרעיון הזה? לא מטריד אותי הרעיון, אבל בסוף הבנו מהרעיון שגם הוא עדיין לומד. חברת הכנסת אסנת מרק מהליכוד, תודה רבה. תודה רבה לך. חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרתם אלינו לזמן כנסת, אנחנו רוצים לקבל עוד עדכון, יונתן, השידור אליך. הוא חבר הכנסת יבגני סובה, שלום. שלום. ישראל ביתנו, צריך להגיד. שלום, צהריים טובים. אמירה שלך למצב הביטחוני, בכל זאת?
קודם כל, אנחנו מחזקים את כוחות הביטחון שלנו. אני חושב שחיילינו הם כולם בנינו, מה שנקרא, ואני מקווה שאף אחד לא נפגע שם ושהאירוע הזה יסתיים. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל על האירוע הזה גם בפרספקטיבה רחבה יותר. גם כשאביגדור ליברמן היה שר ביטחון, אנחנו דיברנו על תוכנית מגן הצפון. התוכנית הזאת היא מיועדת לטווח של 10 שנים. כל שנה צריך להוסיף מהתקציב 500 מיליון שקל, סך הכל 5 מיליארד שקלים, למיגון כל בעיקר מוסדות החינוך, בעיקר זה בדומה לעוטף עזה. היום בעוטף עזה ובסדרות אין כמעט היום שום מבנה שהוא לא ממוגן. אז אני חושב שהתוכנית הזאת, וגם ליברמן ניסה לקדם את זה כשהוא היה שר הביטחון, אני לא יודע איך זה יתאפשר היום לאור המצב הכלכלי, אבל אני צפק שהתוכנית הזאת חשובה. חיזבאללה לא תיעלם, חיזבאללה תמשיך להם עלינו, חיזבאללה גם תמשיך לעשות את מה שעושה, ואנחנו צריכים לשקול את ההחלטות שלנו בשיקול דעת, ולא קשור, לא פוליטיקה, לא קואליציה, לא אופוזיציה. ברגע שיש אירוע מסוג זה, כולנו מאוחדים, וכמובן שאנחנו מאחלים שיעבור מהר. תגיד, למה מאירוע ביטחוני מסוג זה כולם מאוחדים, כפי שאתה אומר, תומך בראש הממשלה, בשר הביטחון, ברמטכ"ל? לא אמרתי שאני תומך בראש הממשלה, לא, אני תומך אמרתי בפעולות. תומך בחיילי צה"ל, זה מה שחשוב. אל תכניסי לי דברים לפה, כן? אני okay. מתקנת. אני מתקן, מקבל את התיקון. אתה לא תומך בראש הממשלה לא, בצעדים האלה? אני גם לא אמרתי את זה. אתה הכנסת את עצמך לעשות לדיון. לא, אני אומר את מה שאני אומר, אז אל תתני פרשנות לדבריי. תשאלי שאלה, אני אענה לך לשאלה. יש נטייה, תראה, אני גם הייתי עיתונאי 20 שנה, אז יש נטייה לחזור לדברים. אל תחזיר לדבריי, תגיד את מה שאני אומר. חבר הכנסת סובה, זה אפילו לא כותרת, עזוב. אתה תומך במהלכים הצבאיים? אני חושב שאני לא יודע, אני לא מרועב מבחינה סודית מה קרה שם ומה היה, אבל אין ספק שאני סומך על צהל בעניין הזה, כן. גם על השיקול, למה, על שיקול למה? של ראש הממשלה במקרה הזה אני כן סומך. תודה. למה בעניינים האלה, שזה אירוע ביטחוני לכל דבר, אפשר להתייצב תחת ראש הממשלה ולהגיד תומכים בשיקול שלו, אבל בענייני קורונה אנחנו רואים פה איזשהו קרנבל וכל אחד מנסה ככה לשים מקלות פה, לשים מקלות שם. קודם כל, אם את אומרת מילה קרנבל, אז תגידי באיזה אירוע את קוראת קרנבל, כי יש לי ביקורת כלפי התנהלות של הממשלה במשבר קורונה, ואגב, זה לא רק ביקורת, זה גם הצעות לייעול. לפני 4 חודשים, שהתחיל המשבר, בגל הראשון, אנחנו אמרנו בבירור שהנושא הזה צריך לעבור לידי צה"ל. יש לנו פיקוד העורף, נפתלי בנט היה שר הביטחון, אנחנו יודעים בוודאות מדוע זה לא עבר לצה"ל, משום שיש יחסים לא פשוטים בין נתניהו לבנט, זה לא קשור לישראל ביתנו, לא לליברמן, לא ליבגני סובה, עם כל הכבוד. אנחנו המשכנו להתעקש על מה שאנחנו אמרנו. האירוע של קורונה במדינת ישראל צריך להיות מנוהל על ידי פיקוד העורף. גם מסיבות טכנולוגיות, גם מסיבות לוגיסטיות, וגם מבחינת כוח אדם. לצה"ל, לפיקוד העורף יש יכולת מבחינת כוח אדם לעשות סגר חלקי. אז מה, ראש הממשלה צריך לשים בצד, להגיד פיקוד העורף ינהל? כן, אני חושב שגם היום יש תובנה, גם היום... בצה"ל יש היום מעל 10,000 מבודדים, הם לא מצליחים להשתלט שם על האירוע בצה"ל. יש כאלה מילואים בפיקוד העורף. תראי, אני לא נכנס לתוכנית האופרטיבית, למרות שאני מניח שאין לנו זמן. אבל אם את תסתכלי היום להתנהלות של גם פרופסור גמזו, גם שר ביטחון בני גנץ, יש היום יותר ויותר תובנה שזה צריך לעבור לפיקוד העורף, לצהל. מה אמרנו את זה לפני 4 חודשים? אם זה היה עובר כבר במרץ, יכול להיות שלא היינו מגיעים אפילו לגל השני, כי סך הכל הניהול הזה מבחינה לוגיסטית, הוא אין מישהו שיעשה את זה טוב יותר מאשר צהל. אבל בצהל הדברים לא מתנהלים. לא, לא, לא נכון. מעל 10,000 מבודדים בצהל. לא נכון, תראי, צהל זה ארגון גדול, זה מאות אלפי אנשים, כולל חיילי מילואים. אז אם את מסתכלת היום על הנכונות, ואני לא רק אני אומר את זה, מי שאומר את זה זה אנשי מומחים, זה גם אנשי צבא, זה גם שרי לביטחון לשעבר, הם אומרים שתנו לנו כוח. טוב, אנחנו יודעים איפה נמצאים שרי הביטחון לשעבר באופוזיציה. וזאת בדיוק הבעיה. זה התנהלות פוליטית לגמרי. זאת בדיוק הבעיה. כשאנחנו מותחים ביקורת, לא ביקורת אישית, ולא בגלל שאנחנו באופוזיציה. אנחנו אומרים, תסתכלו על הניהול. יש מה שנקרא משבר ניהולי. מה זה אומר משבר ניהולי? זה אומר שאתה צריך לקבל החלטות, שקולות, שכל הציבור יבין את ההחלטות שלך. שציבור מצד אחד מבין החלטות, אחרי שבוע, שבועיים לא מבין את ההחלטות שלך, ואז אנחנו רואים את מה שרואים. הציבור צריך להיות שותף להחלטות, וציבור גם צריך להבין שמי שמקבל את ההחלטות, הוא מקבל את זה ברמה מקצועית. זה מה שחשוב. יכול להיות שקשה להקשיב לעצות שבאים מהכיוון שלכם, מסיעת ישראל ביתנו, מחבר הכנסת ליברמן, כי האמירות האחרונות שלו קצת מקוממות, קצת אפילו ילדותיות, פופוליסטיות. אתה יודע, היום הוא מתראיין והוא אמר שש"ס ויהדות התורה הם מפלגות לא ציוניות. למה הם מפלגות ציוניות?
שס לא ציוני. את היית, כמה שנים את פה בכנסת, מסתכלת? אני מספיק זמן מסתכלת על החיים הפוליטיים. אז את זוכרת טקס השבעה, שלמשל נציגים של מפלגת יהדות התורה לא שרו המנון התקווה? שנייה. שס מפלגה לא ציונית? עזבי שס, יהדות התורה. מה זה עזבי? נאמר על שס. אני שואל אותך שאלה. מי שלא שר המנון התקווה, אנחנו מדברים הרבה, יש לנו שיח ששחקני נבחרת ישראל לא ייכנסו לנבחרת, אם הם לא ישירו המנון התקווה. מי שמייצג את מפלגת יהדות התורה, הוא שר עם נון התקווה בטקס השבעה? אני שואל אותך. אני שאלתי אותך. לא, התשובה היא לא. התפקידים פה ברורים. יפה, התשובה היא לא. חבר הכנסת צובה, התפקידים פה ברורים. התשובה היא לא. קודם כל, הייתי רוצה שכולם ישירו את התקווה גם אני רוצה. זה לא... השאלה אם אתה יכול להשליך על העניין הזה. ואני שואל אותך שוב, שס מפלגה לא ציונית? בוודאי שלא, הם בעצמם לא קוראים לעצמם ציונים. עכשיו, זה שיש, זה שיש אנשים שמצביעים לשס שהם ציונים, אנחנו קצת מבלבלים. את שאלת אותי, אז נילי לענות. את שאלת שאלה, נכון? אני חושב שהיום מפלגת יהדות התורה היא בהגדרה לא ציונית. שאלתי על שס. שס, בהתנהלות שלה היא לא ציונית. אני אתן לך דוגמה. כשאתם למשל מקדמים דברים ולא נותנים סיוע למשל למי ששירת בצהל, לצורך העניין, רק היום היה דיון בוועדת הכספים. כל הנושא הזה, אם שואל הכבוד, שס דואגת לכמות המנדטים שלה, אבל זה לא ציונות. זה לא ציונות. עכשיו, זה שיש אנשים שמצביעים לשס, שהם שירתו בצבא וציונים, זה בסדר, כל אחד מחליט מה הוא מצביע. אבל להגיד על שס שמפלגה ציונית, עם כל הכבוד. זה לא מפלגה ציונית. הם דואגים לאזרחים, גם היהודים וגם הערבים. זה לא קשור לציונות, יערה. אל תבלבלי בין ציונות ללא ציונות. זה שמנסים לעזור לכולם זה סבב, אבל להגיד ששאז זה מפלגה ציונית, עם כל הכבוד, סליחה. תסתכלי על היסטוריה של מפלגת שאז, תסתכלי איפה הם היו כשהיו הסכמי אוסלו. איזה ציונות זה, תגידי? איזה ציונות? תסתכלי אם היו בממשלת ברק או לא היו בממשלת ברק. תסתכלי גם איפה היו בהתנתקות. הנה, היום אנחנו מציעים 15 שנה להתנתקות. זה ציונות. זה לא ציונות. אז כשאתם, ערוץ המורשת, נכון, ככה זה נקרא ערוץ 20. תדברו על הציונות, תדברו על הציונות אמיתית, ולא על מישהו שמנסה להתחזה ציונות. לא, זה שתי מפלגות. אמרתי, יהדות התורה היא לא ציונית, והתנהלות של שס, היא לא התנהלות ציונית. אמרת את הדברים, אני יכולה להישאר חלוקה, אבל זה העמדה שלך. בסדר גמור, מדינה חופשית, נכון? כל אחד יכול להיות חולק. לא, גם, אתה יודע, הרבה פלורליזם יש פה בערוץ 20, אנחנו מערכים ימין, שמאל. אני חושב שיש לנו מספיק חופש במדינה הזאת, צריך להעריך את מה שיש. אני רוצה להבין מבחינה פוליטית, למשל, תקציב חד-שנתי או דו-שנתי? אין הבדל, אנחנו חושבים שמבחינתנו זה ויכוח שהוא סתמי. סתמי? זה קורונה, טיפול בקורונה. לא, הוויכוח הוא סתמי. תראה, אנחנו כבר הגענו לחודש אוגוסט 2020. אז אם הוויכוח הזה היה כל כך חשוב לתקציב השנתי, למשל, מדובר על 4 חודשים, עד שהתקציב יעבור זה יהיה כבר 3 חודשים. היום, גנץ ונתניהו, אם הם רוצים לשמור על הקואליציה, ושוב, אני נגד בחירות, שתביני, אני לא חושב שמדינת ישראל במצב של היום צריכה ללכת לבחירות, הם צריכים לשבת בחדר פה. מה, אתה לא רוצה להחליף את הממשלה? פה, זה החדר של ראש הממשלה, שנייה, פה זה החדר של ראש הממשלה, שישבו, יגידו, חשוב לנו תקציב שנתי או חד שנתי, שני ראשי ממשלה, ראש ממשלה בפועל מכהן וראש ממשלה רזרבי. ברגע שהם יחליטו ביניהם, מבחינתי יבואו ויגידו לעם ישראל, מה חשוב למדינת ישראל, שנתי או דו-שנתי. אני בסיפור הזה לא רוצה לשחק, לא לידי נתניהו ולא לידי גנץ. גנץ מתעקש על דו-שנתי, כי הוא חושב, כמו שאמרתי, שמבחינתו זה לא תקציב לשנתיים, ונתניהו כנראה, ושוב, אני אומר את זה, כנראה אני מדלג על הכנראה, הוא יודע שהוא צריך נקודות יציאה, לכן הוא מתעקש על תקציב שנתי, שאז תהיה לו אפשרות לפרק את החבילה הזאת. את יודעת מה, אני אגלה לך עוד סוד. אני אגלה לך עוד סוד. אני חושב שנתניהו כבר היום החליט שהוא רוצה לפרק את החבילה. אני מוכן פה, תקליטי אותי, גנץ לא יהיה ראש ממשלה, חד משמעית. גם הצופים של הערוץ הזה יאהבו את האמירה גם הזאת. גם אני חושבת שהוא יהיה ראש ממשלה. בני גנץ לא יהיה ראש ממשלת ישראל בשום מקרה. זה מה שאני יכול להבטיח לך בשידור הזה. אתה לא בעד לפרק את הממשלה הזו? אני חושב שכן צריך לפרק את הממשלה, אבל לא צריך ללכת לבחירות. אז אוקיי, אז יש... מעולה. אז יש את הקונסטלציה הזאת של לפרק את הממשלה הנוכחית, להרכיב משהו אחר, ככה לעשות מישמש בכמה שקיים. אתם תתמכו במהלך כזה? אני חושב שמי שצריך לקחת פסק זמן זה ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו. אני חושב שהוא בעצמו, כמו שהוא קרא ב-2008 לאולמרט להתפטר. אגב, בתור בן אדם אני מאחל לו הצלחה במשפט, אני חושב שהוא כן צריך לצאת, אני מאחל לו שיצא זכאי, יצא זכאי, יסיים את העניין עם משפטים שלו. רגע, שנייה, יש פה אמירה חשובה. יסיים את המשפט שלו, יחזור למערכת הפוליטית, אם הוא יהיה זכאי, המערכת הפוליטית תקבל אותו בזרועות פתוחות. אבל, אגב, הוא גם עכשיו זכאי. בסדר, אני לא אמרתי, אבל יש כרגע, יש מתנהל לגדום משפט, מה זה זכאי? הוא כרגע נאשם. חף מפשע. כן. בסדר, הוא חף מפשע, לא אמרתי. בגלל זה גם תמכנו מלכתחילה שיש חוק שמאפשר לו לחיין תחת כתב אישום. אבל מה שעושים היום, הרי למה גוררים מדינת ישראל לבחירות, אם בהנחה ונלך לבחירות? למה? מה הסיבה? אני לא אמרתי שנלך לבחירות. אז אני אומר לך מה הסיבה. לא, אם נלך לבחירות, שוב, אני לא יודע אם נלך לבחירות, אבל אם נלך לבחירות רק בגלל דבר אחד, היא רוצה קואליציה שתעצור את המשפט שלו. חד משמעית. מי שיכול, מי שבא ומשכנע אותי בצורה אחרת, זה בדיוק מה ששאלתי אותך בפתח הדברים. יש פה ממשלה שמתנהלת עם הקורונה, וכל האמירות שאני שומעת מכם,
הסכם, ואולי בגלל זה גם לוקחים אתכם בפחות רצינות. למה? זה, קורונה מבטלת זה... את המשפט? לא, לא, שמעתי, לא, לא. כי יש פה ראש ממשלה שמתנהל עם קורונה. כי הוא מתנהל, אגב, לפי המשפט שלו. אגב, התקציב החד שנתי זה גם אחת הסיבות, וכל האמירות שלכם, זה ראש הממשלה מנסה להימלט ממשפט וכולי. אז מה את רוצה? מה שאנחנו נצאת לדברים שלו ולשחק לאדם? אני שואלת, למה במשבר כזה גדול במדינת ישראל, למה לא להתגייס ולסייע במשבר במקום... אתה יודע, לנסות להפיל את ראש הממשלה, הרי מה יקרה אם ראש הממשלה יתפטר? ירה, אנחנו לא מנסים... תן לי תרחיש אם ראש הממשלה מתפטר. תראה, אנחנו לא מנסים להפיל אף אחד. אנחנו הצבענו עם הממשלה בהרבה חוקים לטובת קורונה. הנה, אני אומר לך את זה. את יכולה להסתכל את כל ההצבעות שלנו. הצבענו גם על התקציב של, על הוספת תקציב של 80 מיליארד שקל. אנחנו מצביעים כל... הצעת חוק שממשלה מציעה ומקדמת את זה במליאת הכנסת, וזה לטובת קורונה, לטובת טיפול בקורונה, אנחנו בעד. אתה יכול לבדוק את כל ההצבעות שלנו. זה לא עניין. עכשיו, גם, דרך אגב, אותו דבר, גם ימינה באופוזיציה מצביעים בעד, וגם יש עתיד שמצביעים בעד. זה לא עניין. כשאנחנו מזהים שיש פה ניצול ציני של המצב קורונה, בשביל להימלט מהמשפט, ששוב, אני אומר ככה, אם הוא לא היה רוצה, אם הוא היה רוצה להגיע לקואליציה של 61 ולהמשיך לכן כראש ממשלה ולנהל את ענייניו המשפטיים, יכול להיות שהיינו אומרים, אולי מבחינתנו זה בסדר, אבל זה לא ככה. אנחנו הלכנו לבחירות 3 פעמים, לא בגלל ליברמן ולא בגלל ישראל ביתנו. האמת שקצת בגלל. בגלל שהוא לא קיבל 61. עכשיו אפשר, תקשיבי, זה כבר לא רלוונטי כרגע נכון, להאשים זה, אותנו. זה הדיון של כי אתמול. כי הבחירות הרביעות נכון. אם הם יהיו רק בגלל דבר אחד. הוא רוצה קואליציה שתעצור את המשפט. אני אומר את זה, זה לצערי. אני שומע גם מה שקורה בליכוד. אני יודע שליכוד זה מפלגה עם מסורת. זה מפלגה שתמיד ידע לכבד גם את ההחלטות של בית המשפט וגם לא לתקוף את המשטרה, כי אין לנו משטר אחרת, לא לתקוף את המערכת המשפט, ולא לחפש פה קונספירציות. יש לנו שופטים בירושלים. ליברמן, כשהוא אשם ונשפט, ביקש לזה את התהליכים. התפטר מתפקיד שר החוץ, הלך למשפט, אחרי שנה זוקה, וחזר לתפקיד שר החוץ. אני מזכיר לך שהיה ליכוד ביתנו. הבנו, מצינו ש... ולכן אני אומר, ראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, קח פסק זמן, הליכוד ימשיך להיות, הליכוד ימשיך להיות מפלגת השלטון. אנחנו מתחייבים שברגע שנתניהו הוא יפנה את המקום וישיר את הליכוד השלטון, יהיו גורמים אחרים. באמירות האלה שלך? אבל איזה דמוקרטיה אם הוא לא קיבל 61? מה זאת אומרת? הוא נבחר בליכוד, הוא נבחר 36 מנדטים. סבבה. אתם 7 מנדטים. הוא עשה ממשלה עם כחול לבן והשרים בתוך של הליכוד. עכשיו, לפני חצי שעה דודי אמסלם תוקף את השותפים כחול לבן. מה זה נכון? אם אתה החלטת ללכת על הממשלה עם כחול לבן, אז תשב, תאשר את כל הדורים, תחליט מה שאתה רוצה ותלך על זה. אתה לא יכול לקחת כאילו ממשלה, לחפש פתח ליציאה ולפרק את החבילה. אני שואלת אם אתם תתמכו בפיזור הממשלה הנוכחית והרכבתה מחדש. בוודאי שאנחנו נתמוך בפיזור, בלי בחירות. בלי בחירות. אני אומר ככה, היום יש אפשרות, גם נתניהו, דרך אגב, את יודעת מה, אני אלך איתך צד אחד קדימה. גם היום לנתניהו יש אפשרות להתנתק מהברית עם יהדות התורה וש"ס, לבוא ולהבין שהתמודדות עם קורונה והטיפול בקורונה דורש פה חשיבה מחודשת. תקרא לזה חשיבה מחוץ לקופסה, לבוא ולקרוא לכל המפלגות הציוניות, כל המפלגות הליברליות, לבוא ולהרכיב. זה מה שהצענו אחרי הבחירות. זה מה שאמרנו, שב עם כחול לבן. אז אתם מוכנים להיכנס לקואליציה עם ש"ס ויהדות התורה לא נכנסים? לא, אני לא נכנס איתם כי כרגע אני חושב שהם שולטים בממשלה. שאלתי שאלה, אתם מוכנים להיכנס איתם? לא, תקשיב, אני עונה לך את זה. שוב, אתם מוכנים להיכנס לקואליציה עם ש"ס ויהדות התורה בחוץ? אני עונה לך לשאלה הזאת. ברגע שמשקל המפלגות האלה בקואליציה הוא לא משקל שהוא משפיע על אופן ההתנהלות של הממשלה, וברגע שיש קווי יסוד ברורים, וקווי יסוד לא צריכים להתנהל ולהיסכם בין ליכוד לש"ס ויהדות התורה. קווי יסוד זה שתי המפלגות הגדולות, אם זה כחול לבן, יש עתיד, ישראל ביתנו, ליכוד. בואו נסכם קווי יסוד. אם הקווי יסוד האלה מקובלים על ש"ס ועדות התורה, אלן וסלן, כמו שאומרים, שיכנסו לממשלה. עכשיו אתה רוצה להגיד לי אני... שקווי היסוד שאתם... את שוב מפרשנת את דבריי. אתה רוצה להגיד, אני שואלת שאלה. קווי היסוד שלכם, שאתם מעדדים אותם, אנחנו יודעים עוד כבר מהסיבובים הקודמים, עולים על הקורונה. כלומר, קודם קווי היסוד של ישראל ביתנו, ואחר כך קורונה. זה לא מה שאמרתי. יש טיפול בקורונה, הטיפול הזה בקורונה, הוא צריך להוציא אותו מחוץ לפוליטיקה. יש טיפול בקורונה. זה שאנחנו מזהים שיש משבר ניהולי בקורונה, זה לא קשור לימין שמאל. זה כמו שזה לא קשור להתנתקות, וזה לא קשור ליהודה ושומרון, והחלת ריבונות. אז תיכנסו לקואליציה. לא, לא נכנסים לקואליציה. כן, טעם עכשיו להיכנס לקואליציה. אנחנו אמרתי לך, מוכנים לתמוך בכל החלטות של קואליציה שמיועדים לטיפול בקורונה. הנה, אני מתחייב לך פה, וגם תבדקי את ההצבעות שלנו. על כל דבר שקשור לטיפול בקורונה. אין טעם, יש היום כמה קואליציה, 72 ח"כים.
אז יהיו עוד 79, בשביל מה? מלהיכנס לקואליציה, אנחנו לא רוצים כיסאות. אם ליברמן היה רוצה לקבל כיסאות, הוא היה היום סגן ראש הממשלה, ממלא מקום ראש הממשלה, אני הייתי יושב שר ומדבר איתך. זה לא עניין של כיסאות. יש לנו תפיסה סדורה, יש לנו משנה, שאיתה אנחנו הולכים, הלכנו לזה 3 פעמים לבחירות, קיבלנו את הקולות שלנו, פחות או יותר כמעט ולא הפסדנו את הכל. אנשים שלנו שהצביעו לנו רוצים שאנחנו נתעקש כיצד ישראל תראה בעוד 5 שנים, 10 שנים. אני אגיד לך עוד משפט, למה כן. אני יוצא נגד הברית לא מובנת לי בין ליכוד לבין החרדים. תראי, אני רוצה שבמדינת ישראל, בעוד 10 שנים, כל ילד שהיום הולך לכיתה א' במגזר החרדי, יקבל מקצוע, יקבל כלים, שיוכל להשתלב בשוק עבודה. אני לא רוצה שבאים נציגים של המגזר הזה, וקובעים לי כמדינה, או משרד החינוך, או לא משנה מה, שאנחנו לא רוצים שילד שלנו ילמד מתמטיקה, אנגלית, מקצועות מחשב. אני רוצה שבעוד 10 שנים, 2030, מדינת ישראל היא תהיה מדינה ליברלית, מדינה שכל אחד ירצה לחיות בה. ליברלית על פי התנאים שלכם. לא, יהודית כמובן קודם כל. על פי התנאים שלכם. אבל המשמעות ליברלית זה שלא יהיה ניצול של המצב הפוליטי מבחינת המפלגות החרדיות לטובת קבלת תקציבים. למה ניצול? זה פוליטיקה. הם מקבלים את המנדטים שלהם, אגב יותר מכם בהרבה. לא, את מסכימה איתי שעזבי אותי שאני מישראל ביתנו. נגיד בנק ישראל, פרופסור ירון, אומר פשוט, לפני הקורונה אומר משפט, אם אנחנו לא נשלב את החרדים בשוק התעסוקה, ויש נתונים, אי אפשר להתווכח. הנתונים בעלייה. לא, תראה, 51% גם נשים, בין, אגב. בקרב, גבר, אני לא אמרתי על נשים. דווקא נשים אני כן חושב שיש פה לעודד נשים. אגב, חוק שלי לא עבר במליאה בגלל שהחוק של החזר מס על המעונות יום. הקואליציה לא רצה להעביר את זה. אני חושב שזה חוק מצוין בשביל להחזיר לשוק עבודה נשים דתיות. אני אגיד לך ככה, ברגע שבמגזר החרדי 51% מהגברים לא עובדים, זה נתון שמדאיג אותי כאזרח במדינה, בלי קשר שומר כן. מצוות, לא שומר מצוות. כשנגיד בנק ישראל אומר את הנתון הזה, ואומר, אם אנחנו לא נשלב אותם בשוק התעסוקה, מדינת ישראל תצטרך להיות יכול להיות שההשתלבות אומרים לנו אבל... זה אנטישמיות. תפסיקו לבלבל את המוח, זה לא אנטישמיות, זה הסתכלות לטווח ארוך. כיצד ישראל תראה בעוד 5 שנים, 10 שנים? אני רוצה שתהיה מדינה יהודית דמוקרטית וגם עם גוון ליברלי כמו שהיא הייתה בשנות ה-80, בשנות ה-90. ואף פעם, שימי לב, אני מכיר את ההיסטוריה טוב של ישראל, למרות שאני עולה חדש ו-23 שנה אני כבר בארץ, אני מכיר טוב, בחיים לא היה מצב ששתי מפלגות חרדיות לא רק שהן קובעות כיצד תראה הממשלה, אלא גם קובעות לאיזה כיוון תלך הממשלה הזאת. זה בחיים זה לא היה פוליטיקה, דבר כזה. זה פוליטיקה, חבר הכנסת סובה, זה בדיוק הפוליטיקה. ולכן, אני לא מקבל את הפוליטיקה להתקדם. הזאת. חבר הכנסת סוב, יבגני סובה, ישראל ביתנו, תודה רבה. תודה לך, יא. שהיית איתנו, אנחנו נצאים להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. זמן כנסת חזרנו, מצטרף אלינו שר המדע יזהר שי, שלום. שלום, כחול לבן, טוב. צריך להגיד. קודם כל, אמירה שלך על המצב הביטחוני? תודה לאל, אנחנו כרגע ללא נפגעים, זה הדבר החשוב. אנחנו עומדים בכוננות מלאה בכל גבול הצפון, שומרים על אזרחי ישראל שם ובכל מקום אחר. כל הכבוד לצהל, כל הכבוד לשר הביטחון גם? כל הכבוד לכל העושים במלאכה. וגם לראש הממשלה. וגם לראש הממשלה וגם לשר הביטחון, זאת העת באמת לפרגן לכולם. תגיד, איך זה יכול להיות שבעניינים הביטחוניים ככה יש שיתוף פעולה ואנחנו רואים גם את התוצאות? ברוך השם צריך להגיד, אבל בעניין הקורונה כל הזמן תקיפות הדדיות. אז בעניין הקורונה גם, תתפלי לשמוע, ברמה של ראש הממשלה וראש הממשלה החליפי, יש שיתוף פעולה מלא, זה לא בא לידי ביטוי בכותרות בעיתונים, אבל אני רואה את זה מקרוב, יש עבודה עניינית, יש שיתוף פעולה, יש חילוקי דעות, וזה בסדר, זאת מלחמה שעוד אף אחד לא המציא את הספר לגביה, אבל מעבר לחילוקי הדעות, אני רואה תהליך מאוד יסודי, גם של לימוד החומר, גם של הסקת מסקנות, ובסופו של דבר תהליך של קבלת החלטות. העובדה היא שכל הזמן נלקחות החלטות, כל יום יש החלטות, והגדרת את זה נכון, זאת מלחמה די דומה למלחמות אחרות, יש בה פצועים ויש בה מודיעין ויש בה דברים שצריכים לקרות ואיזשהו אי ודאות. השר שי, מי בתוך כחול לבן אומר לשר הביטחון בני גנץ, רד מהדו שנתי, בוא נלך על חד שנתי? אף אחד לא אומר את הדברים הלא נכונים, מקצועית, זאת טעות קשה, עכשיו כבר רוב הכלכלנים שאני שומע מהם אומרים בדיוק אותו דבר, הרי זה לא שנתי או דו שנתי, זה 3 חודשים או שנה ושלושה חודשים, על זה אנחנו מדברים. ואם נסתכל על החלטות הממשלה בשבוע, אפילו לא בחודש האחרון בעצם, הן החלטות שלוקחות החלטות כלכליות לתוך 2021, תקציב ה-60 מיליארד שקל שאושר לפני שבועיים ברוב גדול בממשלה, מדבר בעצם על תוכנית לשנה ומשהו, אותו הדבר התקציב שאישרנו השבוע, 6 מיליארד שקל לטובת מי שזקוקים לו, ואותו דבר גם תוכניות אחרות. ברור לכולנו שאנחנו צריכים להסתכל על המכלול.
אנחנו צריכים לקחת בחשבון דו-שנתי בדיוק כמו שהקורונה. אפשר לסמן תאריך בחירות במדינת ישראל? לא, כי אף אחד לא יעלה על דעתו להעניש את אזרחי ישראל בללכת לבחירות. הנה, אני רואה פוליטיקאים, אתה מכחול לבן, מראיינת פוליטיקאים מהליכוד, ישבו פה רק בשידור הזה, מתעקשים על תקציב חד-שנתי, אתם אומרים דו-שנתי, אני מבינה פה הליכה ברורה, או פירוק החבילה הזו, או בחירות. ואני עדיין אופטימי, אני חושב שכולנו מבינים שזו טעות נוראית ללכת לבחירות. לא כי מישהו ינצח או יפסיד, מי שיפסיד בגדול זה מדינת ישראל ואזרחי ישראל, עוד בלגן, עוד בזבוז המון כסף ועוד קהל פוליטי. אולי שר הביטחון בני גנץ בכלל לא רוצה את התפקיד, ראיתי את הרעיון שלו אצל דנה וייס, הוא לא רוצה לקום לבית ספר. הוא רוצה מאוד, הוא עובד מאוד קשה, 7-24, הנה אנחנו מדברים פה, לפני שעה ישבתי איתו פה בישיבת סיעה, הוא עכשיו בקריה, בסיעו של משבר ביטחוני, הוא עובד. יש לו מוטיבציה גדולה והוא עושה דברים מצוינים. כשהוא יהיה ראש ממשלה, אזרחי ישראל ידעו שיש על מי לסמוך. בוא נדבר על הקורונה עוד קצת. אתה הצעת, בוא נגיד, אפשר להגיד הוגי הרעיון של הסגר בסופי שבוע? אפשר להגיד את זה? אני לקחתי רעיון של מיטב המומחים, קבוצות שונות שחוקרים שבדקו איך יכול להשפיע סגר לא מלא, אלא סגר במגזרים מסוימים, באזורים מסוימים, בימים מסוימים. את הרעיון הזה פיתחתי להצעה לממשלה. זה רעיון שהיה אמור להוריד באופן דרמטי את כמות הנדבקים, את מקדם ההדבקה, ולהרחיק כמה שאפשר את הנושא הזה של סגר מלא. לצערי הרב, סגר מלא עדיין על הפרק, למרות שאנחנו רואים שיפור. אנחנו מתרחקים משם קצת. כן, אנחנו מתרחקים. הנתונים של היום מראים שיש לנו לפחות כמה שבועות לעשות דברים, אבל חייבים לעשות דברים נוספים. אנחנו עדיין מעלים מיום ליום את כמות החולים בחדרי המיון ובמחלקות הקורונה. זה משהו שאי אפשר להמשיך אותו לאור זמן. כן. לסיום, אני רוצה התייחסות שלך למה שאנחנו רואים מחוץ לביתו של ראש הממשלה, בכלל מחאות בכל הארץ. אנחנו רואים שם מצד אחד אלימות, קריאות מאוד קשות נגד ראש הממשלה, גם הסתה מאוד קשה, ראינו פה קריאות השורש בית ג' ד', כן, שאני, קשה לי להתמודד איתו, אבל נאמר במחאות, ראינו את הסרטון. איך אתה מתייחס לדברים האלה? תראי, מחאה והפגנות זה חלק בלתי נפרד מאורח החיים הדמוקרטי. גם לי קראו בוגד מול הבית שלי בהפגנות, שוב ושוב ושוב. אני חושב שלקרוא בוגד לאדם כלשהו במישור הפוליטי בישראל זה דבר לא נכון. כך מי שקרא לי בוגד, וכך מי שקורא למישהו אחר בוגד, זאת לא... אבל אין טיפול, זאת אומרת, ההסתה הזאת אין טיפול. היועץ המשפטי לממשלה לא מטפל. רגע, בואי קודם כל דבר על הזכות להפגין והזכות להביע מחאה. אני איתך. המחאה היא כואבת ולגיטימית. אם יש אלימות, האלימות צריכה להיות מטופלת, ואם יש חוסר זהירות, ואם יש חריגה מכללי המשטרה, המשטרה היא זו שמכתיבה איך מתנהלת הפגנה, איפה, באיזה מגבלות, כמות אנשים וכן הלאה. לא צריכה להיות שם חריגה. המשטרה היא זו שמייצגת את שלטון החוק והדמוקרטיה, כמו שאנחנו סומרים, על המשטרה בענייני השמירה על שומרי הסף, הגנה עלינו מפני שחיתות וכן הלאה. צריך לסמוך על המשטרה גם בענייני הפגנות והכללים שהיא מנחילה שם. אני חושב שפרט לחריגים שצריכים להיות מטופלים וצריך לבדוק אותם, המשטרה עושה את העבודה שלה ואני סומך עליה. שר המדע יזהר שי, כחול לבן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. יודי, מה אמרנו לפני רגע? התחלנו את השידור הזה עם אירוע ביטחוני חריג מאוד, מפחיד גם. פשוט עברנו ממש סרט שלם לאורך השעתיים ופלוס שאנחנו כאן. התחלנו כמובן באירוע ביטחוני, פתאום תוך כדי אנחנו נזכרים שיש לנו מלחמה אחרת נגד נגיף הקורונה. ככל שעוברים פה הרעיונות, אני פחות ופחות אופטימית, כי אני מבינה, אתה יודע, יושבת פה חברת הכנסת מרק, וגם שמענו התבטאויות של חברי כנסת נוספים, וגם שרים מהליכוד שאומרים, תקציב, אנחנו הולכים על תקציב חד שנתי ואימא, ויושב בו השר, שר מדע והטכנולוגיה יזהר שי, ואומר, תקציב דו שנתי ואימא, רגע, ויושב פה חברי הכנסת יפגני סובה, ואומר לי, תקשיב, מילים שאני לא האמנתי שאני שומעת. ש"ס ויהדות התורה לא ציוניים, כלומר, אין בכלל... איפה יפגני סובה שירת בצבא במחילה? אני לא, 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 סליחה, אני אגיד לך, אני לא נכנס לזה, לא רוצה בכלל לרדת לרמה הזאת. אני אגיד לך את זה... האמירות שש"ס ויהדות התורה לא ציוניים, זה מבחינתי... נכון, מסכים איתך חלוטין, ואני אגיד לך את זה בתור תושב בני ברק, אוקיי? ציוני. ששירת בצבא ומשרת במילואים, אני אגיד את זה בצורה פשוטה. החברי הכנסת של ש"ס, ללא יוצא מן הכלל, כולם שירתו בצה"ל, אוקיי? זאת אומרת, לבוא ולהגיד על ש"ס שהם לא ציוניים, וואלה, גם צריך לזכור, ואני כמובן, אין חשש שאני לא מצביע לש"ס. לא, זה לא משנה. עוד פעם, לבוא ולהגיד זה שחברי הכנסת סובה יקבע מי ציוני ומי לא, אבל בוא נחזור באמת לנקודה ש... התחלתי את הפשוט מדהים, איך אנחנו רואים כאן, איך העולם השתנה ממש בשעתיים האלה. התחלנו במלחמה, עברנו למלחמה לקורונה, וכנראה עכשיו אנחנו עוברים למלחמה למליאה, או לא יודע מה שכנראה טוב. כרגע אז קורה. אז מליאה, בוא נעבור למליאה, צחי נגבי ברגעים אלה נועם, בוא נראה את הדברים. מכירה במאבק הזה על ביטחון ישראל וקיום מדינת ישראל,
כדבר שגובה מאיתנו אחריות ומחיר וזמינות. האירוע בצפון, אירוע שנערכנו אליו כראוי. אתמול שר הביטחון היה בצפון בערכות כללית והגברת כוננות. מהפרטים שניתן לומר בשלב הזה, חוליה של מחבלים שניסתה לחדור לגבולנו נצפתה באופן סדור וחלקם לפחות נצפו שווים על עקבותיהם ללבנון בעקבות פעולות של צה"ל, ופרטי האירוע עוד מושלמים ונבדקים ומנוהלים ברגעים אלה ממש. ולעת עתה זה מספיק רק לומר שההערכות של צה"ל, של הרמטכ"ל, של אלוף פיקוד הצפון, שר הביטחון, מנעה חדירה בגבול הצפון. עם הידע והניסיון של שר הביטחון, גם בתפקידיו הקודמים בלבנון, רבותיי, אני מבקש שקט. ובפיקוד הצפון. אני רוצה לקרוא לכם בענווה את הדברים ששר הביטחון כתב לכבודה ולזכרה של חברת הכנסת וסגנית השר גאולה כהן, זיכרונה לברכה, ואחרי זה להוסיף כמה משפטים שלי. מה שאני מקריא עכשיו זה דברים אישיים של שר הביטחון. חברות וחברי הכנסת, חברי השר צחי הנגבי, שביקש ממני לשאת כאן דברים, וכמובן לא היססתי ולו לרגע. הייתה לי הזכות להכיר את גאולה כהן, זיכרונה לברכה, בשנות ה-90 כמפקד חטיבת חברון. נפגשנו בקריית ארבע, בסמטאות העיר ובמערת המכפלה. ביקרתי פעמים אחדות בביתה בגבעת החרסינה, ושוחחנו ממושכות. אני לא מבין, כל אחד צריך אישית קריאה. למה? נא לשבת במקום. נא לשבת. בבקשה. הייתה לה לגאולה נאמנות בלתי מתפשרת לארץ ישראל ולהתיישבות, לצד נאמנות מוחלטת למדינת ישראל ולסמליה. גם כאשר לא הסכימה עם החלטותינו, גם כאשר נאבקה בהן, המשיכה לאהוב ולחבק אותנו, את החיילים. אשת האצ"ל והלח"י, שפעלה להקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, ואחר כך חברת כנסת פעילה למען העם ולמען הארץ, מיוזמות חוק היסוד ירושלים בירת ישראל, יושב ראש ועדת הקליטה, שיישמה הלכה למעשה את עקרונות הציונות ונאבקה למען העלאת יהודי ברית המועצות וקיבוץ גלויות. לא פעם האזנתי לה ברדיו, בתוכנית עם אלי אמיר, על ימין ועל שמאל, ואהבתי את החיבור הייחודי בין השניים, את היכולת להקשיב, להתווכח, להכיל, לא בלי ויכוח טוב ועקיצה קטנה או גדולה. בימים אלו של מגפה אני חושב על אהבת האחים שהנחילה לנו גאולה, על אהבת המולדת והנכונות לשלם מחירים עבורה, ועל המחיר שעל כולנו לשלם בעת הזו עבור האחדות בעם שנדרשת מאיתנו בעת הזו, גם מימין וגם משמאל. אחדות למען המולדת ולמען האנשים החיים בה, כדי שנצלח את המשבר שבו אנו נמצאים. על האומץ להילחם באויבינו ולהגן על תושבינו בכל מקום ובכל זמן ובכל שעה. אומץ שחיילי צה"ל, כמו אז בחברון, נושאים על כתפיהם בימים אלו של מתיחות ביטחונית. על כוחנו זה בונים האזרחים היושבים בקו הגבול בצפון, ואנחנו נוקטים בכל האמצעים על מנת להגן עליהם. זה הוא כתב לפני יום. יודעים אויבינו היטב
שאנחנו ערוכים ושהם יישאו באחריות לכל ניסיון לפגוע בתושבי הצפון. וזה לך, צחי. צחי היקר, אתה בוודאי יודע שמעת לעת המשכתי להיפגש עם אמך בביתה או בלשכתי. בפעם האחרונה נפגשנו בביתה בירושלים כאשר הגעתי לבקרה כרמטכ"ל. היא העניקה לי אז ספר משיריו של המשורר אורי צבי גרינברג, שעל שמו הקימה את בית אורי צבי גרינברג לתרבות ושירה ולקידום יוצרים ויצירה בישראל ברוח מורשתו. גם בערוב ימיה התרשמתי מנחרצותה, מבהירות עמדותיה, מההדר שאפף אותה, מהחיבור בכל נימי נפשה לארץ הזו, מנכונותה להקריב עבורה הכל. כאשר יש לך היסטוריה ושורשים, אמרה פעם, אתה נטוע היטב. גאולה זיכרונה לברכה הייתה אשת הגשמה, פורצת דרך ובעלת חזון. גם בוויכוחים על עמדות שונות, זכרה תמיד שקודם כל אנחנו... טוב, שמענו קודם את מיכאל ביטון, גם שמעת דברים על גאולה כהן, אבל גם צריך להגיד מיכאל ביטון הוא שר במשרד הביטחון, ונשא את הדברים. לעניינים אזרחיים. כן, ואמר את הדברים, וחשוב מאוד גם לשמוע. אפשר להגיד שמבחינה הזאת אנחנו די חשופים לכל מה שקורה, גם הודעות פיקוד העורף, גם צהל הוציא את הדברים, כלומר... בצורה די מהירה, כי אנחנו, כמו שדיברנו קודם, התודעה פה היא כלי אולי הכי משמעותי שיש. מי ימצמץ ראשון, מי ייתן את הציוץ ראשון ואת הציוץ המדויק ראשון. דובר צהל עשה עבודה, צריך גם את זה להגיד, טובה מאוד. וכמו שהזכרנו קודם על הראייה שחיזבאללה היו צריכים להשתמש בתמונות מ-2006. כן. בעידן האינטרנט זה כאילו אנחנו מדברים לפני 400 שנה. אבל זה עובד, צריך להגיד, זה עובד. בחלקים מסוימים כמובן זה עובד, אבל כמובן המלחמה לתודעה פה היא לא פחות חשובה, אם לא יותר, גם מהניסיון החדירה הפיזי שאותם מחבלים ניסו לעשות. אודי, אנחנו נצא עכשיו הפסקת פרסומות, אנחנו נחזור ככה סיכום של עניינים פוליטיים, מאוד מעניין מה שקורה, גם הדברים שאמר פה השר יזהר שי, נתייחס מאוד מעניין מבחינה פוליטית לאן אנחנו הולכים, פרסומות ומיד חוזר. מעולה. חזרנו זמן כנסת, אודי, בוא נדבר קצת. פוליטיקה, לא דיברנו עכשיו. פוליטיקה. מזמן תשמע, לא. תשמע, אני, אני רוצה, אני רוצה להציב לך, להציב לך את הדברים כפי שאני רואה אותם. מתראיין פה השר יזהר שי, צריך להגיד, הוא מאוד דומיננטי בהחלטות, בהחלטות שנוגעים לקורונה, הוא הפך להיות שר, כי צריך להגיד, הוא יותר בקטע הענייני וכו'. איש הייטק, בחור רציני. כן, בחור רציני. מצד, אגב, תקף את ראש הממשלה לפני הבחירות בצורה מאוד קשה, כן? דיבר על כתבי אישום וכולי, אבל דברים שנו. אנחנו זוכרים שגם יזהר שי התחייב לא להיות שר, בחר לא להיות שר, רצה להיות שר, עכשיו שאלנו אותו אם הוא חבר כנסת. הוא לא חבר כנסת, הוא יצא בנורבגי. הוא רק שר עכשיו, בסדר. בסדר, אבל שר מדע וטכנולוגיה. עוד ג'וב עם חס חלילה, כי... עושה עבודה יפה בטיבול בקורונה, אבל... אנחנו רואים גם את השיחות, לא סתם שאלתי אותו, מי מתדרך מתוך כחול לבן נגד תקציב דו-שנתי. גורמים בתוך כחול לבן, ואפילו גורמים בכירים, מדברים על תקציב חד-שנתי. אני מצרפת לך את כל הסיפור הזה למאמר בארץ לפני שבוע של רביב דרוקר שאומר שבסביבת גנץ חושדים בגבי אשכנזי, ודיברנו לא פעם על גבי אשכנזי. גבי אשכנזי? לא יכול להיות. ובסביבת גנץ חושדים בגבי אשכנזי, ואני מצרפת לך את המאמר היום בארץ, שמסתיים במילים האלה, מדובר על אייזנקוט, שהוא הבשורה החדשה של השמאל, ושואלים בסביבת גנץ, ככה נאמר, בסביבת גנץ אומרים, אנחנו רוצים, אם נעביר את המפתח, זה לא יהיה לגבי, זה יהיה לגדי. זה נאמר בכתבה, אלה הדברים שנאמרו. אנחנו מרגישים שם שהשטח ככה מבעבע, והתדרוכים בתקשורת אנחנו רואים. בכל זאת יושב כאן השר יזהר שי, מתעקש שהם הולכים לתקציב דו-שנתי, הליכוד מתעקשים על חד-שנתי. טוב, ירה, את לא באמת מצפה שהוא יגיד לך משהו אחר, את יודעת את זה, זה נכון. הדרך ברורה. מעניין שחבר כנסת אופיר סופר גם מדבר על חד-שנתי, כלומר,
כולם מבינים אנחנו מדברים, אגב, התקציב, אני אומר, התקציב החד שנתי, התקציב עובר, צריך להיות מאושר בכנסת. זאת אומרת, יש לך גורמים, שמונת המנדטים של ישראל, בישראל ביתנו, ששת המנדטים, או חמישה, אתה לא מחשיבה את הרב פרץ. לא מחשיבה. אז חמשת המנדטים זה 13 מנדטים. זה כמעט אותה כמות כמו שיש לבני גנץ. וצריך להגיד, התקציב יכול לעבור גם בלי בני גנץ. דיברנו על זה עם חבר הכנסת קרי אתמול. 72 מנדטים, אפשר להביא את ה... לפרק בעצם את הממשלה הזאת, ו... בעצם זה הדרך של נתניהו ושל הליכוד לצאת מההסכם עם כחול לבן ולהביא את, את הסיפור הזה של הקמת איזושהי קונסטלציה של ממשלה, אני לא מדברת על בחירות, אלא פיזור הממשלה והקמת משהו אחר בתמיכה מבחוץ. השאלה שלי היא כזאת, רגע שנייה, השאלה שלי היא כזאת, האם ישראל ביתנו ויאיר לפיד בדיוק המשפט הבא שלי יעדיפו ממשלה של ממשלה צרה באיזושהי קונסטלציה עם נתניהו בלי בני גנץ, אתה יודע, בשם הרצון להחזיר לבני גנץ. אני אגיד לך משהו. א', יאיר לפיד גם אמר את זה בצורה די ברורה, על זה שהוא יהיה מוכן לעשות בערך הכל בשביל שבני גנץ לא יהיה ראש הממשלה. אבל אני, עוד פעם, צריכים לזכור, אנחנו מדברים כרגע על 72 מנדטים שיש כיום בממשלה, בממשלה הלא הומוגנית הזאת בלשון המעטה, וברור לנו בצורה מאוד מאוד ברורה, שאפשר לעשות, להכניס את, את הבית היהודי ואת ימינה, יחד עם עוד שני ח"כים, שני הח"כים שמולי ופרץ, על משאריות מפלגת העבודה, זיכרונה לברכה, ואפשר להקים פה אחלה ממשלה, גם בלי בחירות. זאת אומרת, ואני יכול להגיד לך למען הצופה... אנדל ואוזר עוזר עכשיו. גם נכון, ואני אגיד לך למען הצופה איבט ליברמן, שמן הסתם רואה אותנו, אני לא בטוח שהם יבטיחו לו בצורה כזו או אחרת תפקיד של שנה האחרונה כראש ממשלה, סטייל כמו שנתנו לגנץ, ראש ממשלה חליפי, חליפי של חליפי, לא יודע מה, לא בטוח שהוא לא יסכים. זאת אומרת, בסופו של דבר כל חבר כנסת רוצה להיות בקואליציה, כל חבר כנסת רוצה שיהיו תקציבים, כל חבר כנסת רוצה להשפיע ולהשפיע בצורה משמעותית וחזקה. הדבר הזה חייב להיות, וזה ברור שזה יהיה. אני מעריך עוד פעם שנושא החלת הריבונות בצורה כזו או אחרת יבוא ויחזור ויהיה, כמובן, אם וכאשר ילכו לבחירות, כמובן ישימו את כחול לבן, שלא הסכימו לדבר הזה, אבל הבחירות צריכות, סליחה, הריבונות צריכה להיות כאן ועכשיו, דיברנו על זה כבר המון המון פעמים, ו... איזה שיח לקחת. אלמר, ומאוד מאוד מאוד חשוב, עוד נקודה מאוד משמעותית סביב נושא הריבונות, אפשר להכיל את הריבונות רק בהחלטת ממשלה, אנחנו מזכירים את זה, לא צריך את מליאת הכנסת. אודי, אנחנו קצת רחוקים מהשיח הזה, אבל אתה יודע, מצב כלכלי ו... בסדר, זה לא סותר, זה לא מעביר תקציבים הריבונות כרגע, זה לא שמפסיקים, זה רק פשוט לתת לאנשים לחיות בצורה נורמלית. שאלתי את השר זרשי גם לגבי הסתה נגד ראש הממשלה, וצריך להגיד, היועץ המשפטי לממשלה לא מטפל בדבר הזה. בכלל, יש תחושה של אפילו התנכלות מצידו, גם ההחלטה אתמול מול ועדת היתרים, תבדקו מחדש, האם לשרה נתניהו, רעייתו של ראש הממשלה, לא יכולה לקבל את התמיכה... כן, כסף, לא כסף. בדיוק, להגנה המשפטית. אבל תשמע, דברים שעולים ברשת נגד ראש הממשלה, מעוניינת לרצוח את ראש הממשלה בקרוב, אפשר שמישהו ינקום את רבין וישים בביבי שלושה כדורים. אני קוראת את זה, יש לי צמרמורת בגוף לקרוא את זה, אבל הדברים נכתבים ברשת, והצופים צריכים להכיר את הדברים שנכתבים ברשת, ואת אוזלת היד... אולי שיערו לנו את זה. ואת אוזלת היד של רשויות אכיפת החוק. עזוי. איפה המשטרה, ריבונו של עולם? איפה היועץ המשפטי הממשלה? רגע, אני רוצה שהדברים יהיו ברורים. לא מתבייש בזה בכלל, אני מאחל שננקום בבוקר ונשמע שהבן, אני לא אשלים, נתניהו נפטר, לא עלינו, כן, אבל זה הדברים שנכתבים, צריך לחסל את ביבי וכולי. הדברים נכתבים ברשת, הנה אצלי, כולל השמות של האנשים, הדברים ברורים. זה פשוט הזיה. דיברת על שורש בית גימנדלן. רגע. וזה נאמר בהפגנות. מישהו חייב לשים סוף להסתה הנוראית הזאת. חברי כחול לבן, אגב, שיושבים בתוך הקואליציה, מה שאמר פה יזהר שי הדברים, אחרי ששאלתי אותו, צריכים לבוא מיוזמתם. מה זה שאלת אותו? סובבת את הסכין, אתה אומר משהו. צריך לבוא מיוזמתם. צרי כחול לבן צריכים להתבטא, גם באופוזיציה צריכים להתבטא ולא ללבות את האש. אגב, שואלים מאיפה מגיעה האלימות במחאות, מי מסית לאלימות הזאת? בוא נשאל מי מסית לאלימות הזאת, מי נותן גב לאלימות הזאת? מי שותק ולא מגיב או מצייץ בצורה לא נכונה? איפה נשיא המדינה? איפה נשיא המדינה שיפתח את הפה, שיצייץ, יש לו המון כלים, אנחנו יודעים שהוא רוצה להתבטא או מתבטא, איפה הוא בשיח הזה, האלים, המסית, המסוכן? בדיוק עכשיו ראיתי כתבה של עמיתנו יורי אלון בישראל היום, שמביא ציטוט מדבריו של הנשיא ריבלין, והוא מתייחס שם בצורה מאוד מאוד פעוטה
לביזול סמל המדינה על אותו, על אותה, דרך אותה מפגינה. זאת אומרת, ממש לא בצורה, הרי אנחנו יודעים שתקפו עיתונאים, לאיזה תקפו? אני אומר, בהפגנת הימין שהייתה לפני כמה שבועות, אמנון אברמוביץ' בשיא, לא יודע מה, החליט שהוא מגיע לשם, צעקו לו כמה מילים. קיללו אותו. קיללו אותו, בסדר. יש מי שלא יודע, בכל אצטדיון כזה או אחר של כדורגל מקללים, זה לגיטימי. אף אחד לא, זאת אומרת, גם במדינה דמוקרטית, אנחנו יכולים להסכים את זה, לא להסכים את זה, זה עוד פעם, דרך לבוא ולתת מחאה. לא תקפו, כמו שתקפו את אבישי בן חיים, עמיתנו וכאלה, ורובי ריבלין ובני גנץ כנראה התחרו מי השולף היותר מהיר, בציוץ היותר מהיר, בתמיכה, בחיבוק, חיבוק דוב, לא משנה, לאמנון אברמוביץ', שכמובן, אנחנו צריכים לגנות כל סוג של אלימות, אין פיזית ואין מילולית. אבל רובי ריבלין וכל שאר האחרים ששותקים כנגד הדבר הזה, אנחנו לא מדברים פה על ביבי נתניהו. ביבי נתניהו הוא לא האישו פה. מי שרלוונטי כאן זה ראש ממשלת ישראל. אני לא רוצה לחיות במדינה שאנשים נמצאים בה ומקללים על ברשת, שמכירים את השמות שלהם ויכולים לחשוף אותם, והמשטרה לא עושה כלום. ראש ממשלת ישראל הוא סמל, הוא הסמל של המדינה. היום זה ביבי, כנראה שגם מחר זה יהיה ביבי, אבל עוד כמה שנים או מתי שזה לא יהיה, יהיה מישהו אחר. אני לא רוצה לחיות במקום שאין מימין ואין משמאל שמשתמשים במילים האלה, בשורש הזה של בית ג' ד', כמו שאת אמרת, או תוקפים ומאחלים לאנשים, לאנשים חסכי ללמות. אם זה היה אבא שלכם, אני אומר, כאילו, זאת אומרת, איך הגענו לשיח כזה שאנשים יכולים באמת לעשות בערך הכל בשביל שראש הממשלה לא יהיה עכשיו, בתפקיד שלו? זה פשוט הזיה מהלכת. נכון, עכשיו תראה, למשל חברת כנסת אמר זנדברג שכותבת אתמול, אין אלימות בשמאל, אין עכשיו או מעולם לא הייתה. התקופה הרעה שלכם, כן, הימנים, תסתיים ותהפכו לפרק חשוך במיוחד של ההיסטוריה. זה יושב ראש סיעת מרץ, היא זו שזכתה בתור יושב ראש סיעת מרץ לאחרונה. יש אורוביץ, האמת שהוא היום. אני יודע, אני צוחק. למי תמי זנדברג רלוונטית? לא, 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 אבל שנייה. גם לזנדברג, היא באמת חושבת שאין אלימות בשמאל? כן, כן. זאת אומרת, החמאה מרוחה להם על הראש והיא לא יודעת. זאת אומרת, בחורה שמתרטלת על מנורת, על סמל מדינת ישראל, ובן אדם שביום שישי שכב, שאמרו מעורר אגב, אני מדברת איתך על אלימות, אלימות. אין אלימות, אין כלום. הימין מצייץ, זה אלימות ברשת, זה הסתה. אבל אנשים באים ומרביצים לשוטרים, מרביצים פיזית, דוחפים, את יכולה לראות מה שקורה שם. וגם שבירת חלונות ראווה בירושלים. אנחנו בקולומביה, לאן הגענו? יושב פה חבר הכנסת ניצן הורוביץ, יושב ראש מרץ, בא להתראיין פה אגב. כל הכבוד, שפו. מאוד. שאלתי אותו על האלימות הזאת, והוא אז, הוא אומר, האלימות של השוטרים. ועוד פעם אני שאלת אותו על אלימות המפגינים, ועוד פעם אומר לי אלימות השוטרים. ועוד פעם אני שאלת אותו על אלימות המפגינים, ועוד פעם... לא קיים. אנחנו לא יכולים להתעלם מנבחרי ציבור, ככל שהמנדטים שלהם מעטים, עדיין יש להם מנדטים ועדיין הם רלוונטיים בציבוריות הישראלית. נכון. וכשהם אומרים שאין להם אלימות, זה לא פחות מלגבות אלימות. כלומר, כשאתה מכחיש אלימות, אתה מגבה אותה. הם עושים את זה בריש גלי, הם עושים את זה בכל מקום. אף אחד לא, אתה יודע, דרש מהם בין חשבון על הדבר הזה. אני אומר, וכמובן, שאם זה הדבר הכי קטן שיש מימין, הרי בוא נלך לסנריו שהיה קורה, שהיו הפגנות כאלה של ימין מול בלפור, אוקיי? מה היה קורה אז? כותרות ראשיות, פותחים מהדורות, הימין השתגע, טה-טה-טה. אנחנו יודעים שהיה פה, יכול להיות פה בלגן חבל על הזמן. ועוד פעם, וניצן הורוביץ, כמובן, היה צועק את זעקת הקוזק הנגזל, ודופקים לנו את המדינה, ואין דמוקרטיה וכו', את כל משפטי החוכמה האלה. הדבר הזה, כמובן, לא יכול להיות, הוא לא נורמלי. זה שניצן הורוביץ חושב שהוא יכול לעבוד על כולנו, זה דבר הזה לא יכול להיות. ניצן הורוביץ, כמשל, זאת אומרת, גם השמאל. אני עוד פעם, ניצן הורוביץ, אני אגיד לך, יש לי ערכה עליו. את יודעת באיזשהו מקום. מעולם לא הצבעתי למרץ, אני כנראה גם לא אצבע למרץ לעולם, אבל הוא אומר את הדברים כהווייתם. יותר גרוע מבחינתי, זה אלה שמסתתרים ורוצים להיות עם ולהרגיש בלי, ועוד כן החליטו שהם כן בעד האנרכיה, נגד האנרכיה. אודי, אנחנו נניח וניפגש עוד שבוע כאן בשידור, נניח. כרגיל כל יום שני. אנחנו כבר נדע עם הבחירות, או עדיין אנחנו נהיה בלופ הזה? אני יכול להגיד לך, אני דבק בעמדתי. שיהיו בחירות? זה לא שאלה של אם יהיו בחירות, אלא שאלה מתי יהיו בחירות. מתקדמים לתאריך. ואני יכול להגיד לך שדיברתי עם גורמים היום בחירים, גם באופוזיציה וגם בקואליציה, זה די ברור לכולם שזה הכיוון. ובואי נראה, השאלה מתי. בואי, השעון יכול מתהפך עוד שלושה שבועות, ב-25 לאוגוסט. אודי טנה, תודה רבה. תודה שהיית איתנו. היה כיף. יונתן, תודה רבה. אנחנו מעבירים את השידור למליאה, השר ישראל כץ. בואו נראה את הדברים. מתקדמים. בעזרת השם, מחר תסתיים בוועדת הכספים, ותובא להצבעה בקריאה שנייה ושלישית, על מנת לאפשר סיוע נרחב לשכירים
לעצמאים, לבעלי עסקים, לטווח של שנה, על מנת לאפשר להם לעבור את אותה תקופה, תקופת הקורונה הקשה, באופן מיטבי. זו האחריות, זו הערבות הדדית, וזה המהלך שאנחנו כממשלה עושים. תוכנית בהיקף של כ-90 מיליארד שקלים, מתוכם 60 מיליארד תקציביים ו-30 מיליארד נוספים באשראי, בנוסף לאשראי שקיים עוד מהתוכנית הקודמת. והתוכנית התקציבית היא בעצם תזרים באופן ישיר מעל 50 מיליארד שקלים ישירות לציבור. לסחירים שלא יוכלו לעבוד בתקופה הזאת, לעצמאים שעסקיהם ייפגעו בהיקף שנקבע, וגם כן לעסקים עצמם שייפגעו בהיקף שנקבע בחוק עצמו, ברובדים שונים, בהיקפים שונים של סיוע. ביום ה-16 ביולי, ראש הממשלה ואני הצגנו תוכנית נוספת, במסגרתה יחולקו מענקים חד פעמים לאזרחי מדינת ישראל. התוכנית שהוצגה מטרתה לעודד את הצריכה ואת התעסוקה ולהניע את גלגלי הכלכלה הישראלית. בהחלטת הממשלה בעניין זה הוטל על ראש הממשלה החליפי, שר האוצר ושר הכלכלה והתעשייה, לגבש באופן סופי את מודל הקצאת המענקים החד פעמיים לשם תמיכה כלכלית נוספת. ביום 20 ביולי גובש המודל, ובהתאם לפרטי התוכנית שגובשה הופץ תזכיר החוק. החוק הובא לממשלה, נערך דיון, הממשלה אישרה, ועדת שרים לחקיקה אישרה, וכעת מובאת התוכנית בפני הכנסת. זו הצעת החוק המעודכנת, בהתאם לתיקונים שנערכו בין היתר לנוכח הערות הציבור. על פי התוכנית, כל תושב ישראל, כמוגדר בהצעת החוק, יקבל מענק של 700... טוב, אלה הדברים של שר האוצר ישראל כץ על התוכנית הכלכלית. שמעון ריקלין, שלום, שידור אליך. אהלן, מה שלומך? בסדר, איך אתה? אנחנו פה במשכן הכנסת, הכל קורה כאן. תראי, אני אגיד לך, אני גם יכול לשתף את הצופים, יש לי שני בנים עכשיו שהם בצבא, שניהם נמצאים בגבול הצפון, אחד ביחידה מובחרת, השני קצין. איך ששמעתי על האירוע, קודם כל אני מודה, ירד לי הלב לתחתונים. עם כל הכתבים הצבאיים דיברתי, מה קורה, נפגעים, מה העניינים? ברוך השם, קודם כל, בלי קשר רק לילדים שלי, אין אף נפגע לאף אחד מחיילי צה"ל, הקדושים שלנו. אז קודם כל אני מברך על הטוב, אתה מבין? את מבינה? אז ברוך השם וכל הכבוד לצה"ל ולראש הממשלה ולשר הביטחון, ובאמת נכון. מזל שהצלחנו בדבר הזה. בינתיים צריך לדעת ולהגיד, יכול להיות שאנחנו לפני אירוע מתגלגל, עוד לא ברור איך החיזבאללה יגיבו, הצבא עבד יפה, הממשלה עבדה יפה, אפשר להגיד שאפילו את עובדת יפה בערוץ הכנסת, יערה זרד. ריקלין, אפשר גם להגיד עליך דברים טובים, כל הכבוד, שר כוח. חבל שאת לא אומרת. ובשורות טובות לכל לוחמי צה"ל והלוחמות, ובאמת שנדע דברים טובים. חשוב מאוד הלוחמות, זה היה מאוד חשוב. יערה זרד מערוץ הכנסת, תודה רבה לך.